שלכם גיגים וגיגי עתיקרים, ברוכים הבאים לפודקאסט חדש, פודקאסט שאנחנו, זה יהיה פודקאסט מלא בספוילרים. פודקאסט מלא בספוילרים, אני מזהיר. אנחנו נדבר על הרבה דברים עם ספוילרים, כי זה דברים שחייבים לדבר עליהם עם ספוילרים, אז אם אתם לא ראיתם אחד מהדברים שאנחנו הולכים לדבר עליהם, אזהרה מראש מראש כדי שאני לא אצטרך להזהיר 300 פעם, אז תדעו לכם. אנחנו נדבר על פולאאוט, אנחנו נדבר על הפרק האחרון של אקסמן, פרק חמש. היה בלבול, חשבתי שחמש זה היה, לא משנה. קיצור, פרק חמש, אנחנו נדבר על, דניאל ידבר כנראה על עוד דברים. על... כן, דניאל, ב ב ב בהזדמנות זאת תגיד שלום. שלום, שלום. וכן, צ'אט יקר, אם אנחנו כבר בעניין צ'אט, תגידו שלום. יופי. וכן, אנחנו נדבר על הרבה דברים ספוילרים, ואני אספלר לכם את הפודקאסט הבא. פודקאסט הבא מתן יהיה איתנו, הפודקאסט הזה זה הפודקאסט האחרון שלנו בלי מתן, אז הפודקאסט הבא כבר מתן יהיה איתנו, תוכלו להגיד לו גם שלום. כן, אז יש לנו הרבה דברים לדבר עליהם, יש לנו מלא חדשות, יצאו הרבה מאוד חדשות, זה כאילו ברגע שאנחנו מכבים את השלטר, זה כזה, זהו, מסיימים את הפודקאסט, יוצא, יוצא רצף של חדשות באותו יום או יום למחרת. כן, כן. בכל מקרה, אז אי לנו חדשות, אי לנו מלא דברים, אבל לפני הכל, לפני הכל, דניאל, איך עבר עליך השבוע? עבר מאוד מעניין, היו הרבה הרבה דברים מעניינים השבוע, לא בהכרח קשורים לסרטים, זדרות או ווטאבר. היו ימים מאוד מעניינים בארץ, לילות לבנים, אולי נדבר על זה אחרי זה. אבל עבר, כן, סבבה, לא עשיתי יותר מדי. צפיתי בפול-אוט, אבל לא סיימתי עדיין. אבל לא המשכתי עם הרבה דברים אחרים, עם אקסמן וכאלה. אני סיימתי את הפיגר המדהים, אם ירשה לי לומר, שעשיתי לאחי, היה לו אתמול יום הולדת. עכשיו אני אשלח... כן, תודה רבה, תודה רבה, אני אשלח תמונה. זה, זה ब, בעיקר רוסים אומרים מזל טוב לבני משפחה, לפעמים, להורים, הרבה פעמים אומרים. להורים. כן, אני איכף לא הבנתי את זה. כן, אני איכף לא הבנתי את זה, אבל... תכלס, תכלס, בואו נדבר על זה ממש לשנייה. בבקשה. אני מהאנשים האלו ששונאים יום הולדת. אני לא מבין את הנקודה של למה אני צריך לחגוג את היום הולדת. מה, כאילו, מה עשיתי בטוב שנולדתי, שכולם צריכים להגיד לי מזל טוב. כאילו, זה מרגיש לי מאוד אגואיסטי, לא יודע. אני, בגלל זה أو... אני אוהב את התרבות הזאת הסובייטית של להגיד מזל טוב לאמא, כי תכלס, אה, שאתה, אוקיי. נ... ביום שאתה נולדת, היא זאת זאתי שסבלה ושרדה את החוויה הזאת, צריך להגיד לה כל הכבוד, שרדת. וגידלה נולדת. אותך, כאילו, כן, אז כן, עוד, ש... עוד שנה. אז... כן, כן, מה, כן, מה, כן, מה אני עשיתי? זה, כן, כן, יש לי כן. גם בזה, כן, כן. אז כן, אז, אז, אז אני, אני עשיתי לו את הדיורמה הזאתי של סאבו אייס ו... לופי uh, uh, מהילדות יצא ממש טוב יצא, uh, yeah. uh, הכל יצא לי מדויק יצא טוב אני מאוד אהבתי עפתי על דאורמה כן אז הוא ממש התלהב אז שמתי את זה אצלו בדירה וכן אז חוץ מזה אנחנו בלתי נעשה ביקורת לפולוט עוד שנייה אז mm -hmm. הייתי רוצה לדבר על היום האיראני, החגיגה, הציפייה, האכזבה, סתם. <laughs> היה מעניין, <laughs> היה מעניין, אני הייתי דבוק לחדשות, תוך כדי שאני <laughs> מסתכל מחוץ לחלון. אני שמעתי שומע, גם המון המון מטוסים. כיצד אני גר בפרלס חיים, זה בדרך צפון, אז אני הרבה שומע, כל, כל פעם שיש, אתה יודע, תקיפות פה ושם. אז אני שומע את המטוסים חגים עליי כשהם טסים צפונה או ווטבע או דרומה, תלוי. היה מעניין, אצלי לא היה זה דברים, כי ממה שראינו זה היה בדרום, האמת היה אחד, היה, אני לא ראיתי אותו, אבל היה בסביבה, זה מעלת אחד. כן, כי מי צריך את פרדס חנה. כן, שמע, זה הרבה הם ירתו בחוץ, אתה יודע, המשיך כזה. שרידים כן. וכאלה וכל מיני דברים כאלה. היה ממש, אני לא אגיד מפחיד, או, כאילו, אני אישי, לא יודע, אני, אני לא פוחד, אני פשוט זורם, אבל היה מעניין, שאומר, היה מעניין מאוד, היה... מי, שלא, מי שמאמין, לא מפחד דן. אז כנראה פעד. אתה מאמין גדול. יכול להיות, אני, אני מאמין ביכולות שלנו, אין ספק. Mm -hmm. שמע, אנחנו היינו בחיל האוויר, אנחנו תרגלנו כל כך הרבה שנים את הדברים האלו, אם זה הגנתיים, כן. אם זה דברים אחרים, אז זה... טיפה טיפ, טיפ, שאני לא שם עכשיו, אבל uh, כי זה היה, אתה יודע, שאתה... איך אומרים את זה? כאילו, הגיע... להיקרא כל... לדגל. לא, מה שאתה מתאמן אליו כל כך הרבה זמן. <אז> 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 כן. אבל כן. אבל, אבל היה מאוד מעניין, היה... היה... אווירה מאוד מצחיקה בטוויטר, היו הרבה אנשים שהיו בפאניק, ואני מבין לגמרי, אבל היו הרבה אנשים ש... אתה יודע, ניסו לעשות צחוק מכל המצב, גם הרבה בטיקטוק, mm -hmm. אני שזה היה... אני חושב שזה מאוד בריא, uh, אבל כן, היה מאוד מעניין, אני לא הצלחתי להירדם, היה כזה, לא יודע, תחושת... היה תודה כזה, אתה יודע, אתה כזה, אוי, מה, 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 אם עכשיו, כאילו עוד uh, סבב, עוד... לא יודע, אני, אני חשבתי שזה... אוקיי. Okay. ראית את השרידים? זה נשמע שהתאכזבת קצת. לא, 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 ראית את השריד של אטיל בליסי? הוא ענק, כאילו זה מפחיד, כאילו לא, אני לא אגיד שלא. אבל כן, כן. אבל דניאל, אני חייב להגיד שזה נשמע שאתה מאוכזב. לא, לא מאוכזב, אני חייב להגיד, אני הרגשתי הרבה גאווה, כי גם כאילו, אתה יודע, הכל עבד טוב, וגם הקואליציה המעניינת. כאילו, מעניין שנגלה לאור משהו שכבר ידענו, בוא נגיד ככה, אה, מי תמך בנו. אני חושבתי שזה היה מאוד מעניין. אה, ואני מאוד אהבתי לראות אה, דמעות של פרו-פלסטינים אה, בטוויטר. היו כאלה שאמרו, וואי, תראו מה יקרה לי לישראל, ואז הקופינג שלהם אחרי זה היה אה, מצחיק לראות אותם אה, שכלום הם זה, וכן, גם אה, אה, היה משעשע. קיצר. אוקיי, אוקיי. כאילו מפחיד, אבל חושב שאתה יודעת, אתה צריך לעשות מי זה גם צחוק. Uh, כן, אתה צריך איכשהו לקבל את זה בטוב. אוקיי. Okay. Uh, um, חוץ מזה, חוץ מזה. Uh, חוץ מזה, זהו. הייתם פולאאוט. כן, אני עוד לא סיימתי, אני לא זוכר איזה פרק, אני, אני יורדתי... רגע, בואו ניסח את האפליקציה של הפריים וידאו, כי ב... אני בהתחלה נצפיתי כל הזמן דרך ה, אתה יודע, בראוזר, דרך קרום, אבל היא לעשות לי בעיות okay. שם, משום מה, רק באמזון פריים, עם ה... זה התחיל לרצד לי כשיש כתוביות משום מה, כשזה okay. על, okay. על פול סקרין, אז הורדתי את האפליקציה, וזה עובד טוב. אני, אני, אני סיימתי פרק 6, אז נשאר לי 7-8, okay. אז לא okay. סיימתי את הסדרה. אני לא שיחקתי אף פעם במשחקים, אני שיחקתי טיפה בארבע, אני, לא אני מכיר... לא שיחקתי בפולאאוט? Okay. אף פעם לא באופן רציני, שיחקתי בארבע טיפה. Okay. אוקיי. אה, אני מכיר את טיפת העולם, את האסתטיקה, את הווייב בשנות החמישים וכל וה... אה, כל mm -hmm. זה, אני, אני מכיר את זה, אבל אף פעם לא באמת שיחקתי, שיחקתי. אה, אז אין לי את ה... כל כך את ההשוואה והדברים האלה, אבל אני מאוד אוהב את ג'ונתן נולן, הוא היוצר, הוא אח של כריסופר נולן, עשה mm -hmm. איתו הרבה דברים אה, מהקודמים שלו, פחות בשנים האחרונות, כי הוא... התחיל יותר קריירה בטלוויזיה, עשה worseword, עשה סדרה שאני ממש אוהב, פרסונת פינטרסט, ורואים את הנגיעות שלו, הוא מאוד טוב באדפטציות, הוא מאוד אוהב, הוא מאוד טוב כשהוא, כשיש הרבה לור, והוא חופשי לעשות את הזה שלו, שזה מה שהם רצו שהוא יעשה, שיוצא קו עלילה, כאילו זה משחק חדש, כאילו זה משחק חדש, ועושים קו עלילה חדש בעיר, אתה יודע, זה, ולא בהכרח. <אח> <אח> סטורי ליין של אחד המשחקים שלדעתי זה הגישה הנכונה במיוחד כשיש לך כמה משחקים וכל משחק הרי הוא סטורי ליין אחר. Mm -hmm. אני, אני תמיד חושב שזה גישה נכונה גם בבסטינג קריד. חשבתי שזה אולי גישה נכונה הם לא עשו את זה טוב אבל הגישה הייתה סבבה. Uh, והוא לקח מכל מיני דברים כאלה ואני חשבתי שהוא הוא מאוד טוב וגם אני ראיתי רעיון איתו ואני לא עשיתי את ה-1 פלוס 1 אבל mm -hmm. המראיין שאל אותו בוא'נה זה לא מוזר ש... אתה עשית סדרה על פול-אוט, כאילו, מה קורה אחרי עולם שחווה פצצות אטום, ובדיוק במקביל, אח שלך עשה סדרה על לופנהיימר, על סרט על לופנהיימר, מה, דיברתם וכזה, אז הוא אמר, שמע, כן, זה היה מוזר לראות, זה היה במקרה, כאילו, לחלוטין, והם דיברו על זה וכל זה, והטונים שונים וזה, אבל בקיצור, אני מאוד אהבתי את הסדרה, את פול-אוט. אני חשבתי שזה, ממה שהכרתי, זה הווייב שזה מאוד פרודי, מאוד כזה על אמריקה כזה. באחד הראיונות הוא, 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 הוא דיבר לסטארשיפ uh, טרופרס, והוא בעצמו mm -hmm. גיימר, הוא, הוא שיחק בפולאאוט, לפני שהוא זה, נכון. אז הוא, הוא, הוא כאילו הכיר, הוא, הוא אוהב את המשחק בלי שום קשר לסדרה, שזה טוב. <אז> וכן, אז הוא אמר, בואנה, זה מצחיק זה שפתאום כולם אוהבים סטארט סטאר שיפ טרופרס. לא נראה לי הוא מכיר את טל דייפרס, הוא לא מבין למה זה כזה, אבל לא משנה. אז כית, זה וייב דומה כזה, של מאוד כזה פחות על euh, הנוסטלגיה של ארצות הברית ל, לשנים הקודמות שלה. ואני חשבתי שזה היה ממש טוב, אני מאוד אהבתי את הנקודות מבט השעות. מאוד אהבתי את לוסי. יש איזו דמות מאוד מעניינת של ה... שיש בה מאוד נאיביות לעולם, אבל היא לא חסרת ישע. היא לא... Okay. היא נאיבית, כי העולם שלה הוא מאוד מוגבל היה, והיא לא כל כך מכירה, והיא לא... היא סומכת יתר על המידה, אבל היא לא חסרת ישע, היא לא... היא לא הדמות הנאיבית הטיפוסית. הייתי אומר... היא כמו, <אז> היא כמו תלמידים בכיתה ט' או י' שמתחילים בגרויות, שלא יודעים מה, מה הולך ליפול עליהם, כן. או כמו מתגייסים שמגיעים בצו ראשון, שכזה, הם <אז> כולם <אז> שמחים <אז> וזה. אבל כן, אחד הדברים שאני אהבתי זה שהיא נאיבית, אבל היא לא ילדותית. וזה, בדרך כלל, הרבה אנשים שהם עושים דמויות נאיביות, הם עושים אותן ילדותיות כי הם לא מצליחים להפריד בין הדברים האלה שהם לא בהכרח חופפים. יש ביניהם... חפיפה, אבל לא בהכרח. אז אתה אומר שילדים הם טיפשים? זה מה שאתה אומר? נאיבים. כי הם לא מכירים את העולם, זה כל הקטע, אבל היא לא ילדותית, היא פשוט לא מכירה את העולם, ואני חשבתי שזה היה ממש טוב, אני מאוד אהבתי את הדמות שלה. אני חולה על וולטר גוגינס במיוחד מ-Dayful Late. לא צפיתי בסדרה ה-Justified, אבל יש הרבה אוהבים אותו משם. אני מת עליו, ואני חיכיתי שעוד פעם יהיה לו תפקיד מעניין. והוא מצוין בסדרה. שכן, אני מאוד אוהב, מאוד אוהב את הסדרה בינתיים. כן, מה אתה חושב? אני לא חושב שנביא לזה ציונים, כי גם אתה וגם אני סיימנו. שבוע הבא כבר נביא לזה ציון סופי. אני בפרק, בחצי פרק חמש עכשיו, נשאר לי שש, שבע, שמונה. אני מסכים עם כל מה שאמרת. ואני יודע שזה בעייתי להגיד את זה לפני שהסדרה נגמרת, אבל אני, אני חושב שאני שם את הדגל שלי בגבעה הזאת. אני חושב שלא משנה מה יהיה בפרקים עכשיו, אני חושב שהדגל שלי כבר uh, תקוע שם בגבעה הזאת. אני חושב שזו האדפטציה הכי טובה למשחק מחשב okay. שהיה לנו עד כה בהיסטוריה. יותר מדה יותר מדה-לאסטובס, כן. Okay. כי דה us... כבר היה להם תבנית של The Walking Dead. וזה לא כזה קשה לעשות סדרת זומבים אחרי שיהיו לנו כל כך הרבה סדרות זומבים. כאילו, הנושא עצמו של The Last of Us, מה שהופך את The Last of Us טוב, זה הקשר, היחסים בין ג'ול לאלי. וזה קל מאוד להראות את זה על המסך. זה משהו שמאוד קל להראות, ועולם הפוסט-אפוקוליטי של זומבים זה גם משהו שהיה לנו הרבה מאוד פעמים. אבל לא היה לנו... משהו בסקייל הזה של פולאוט, של עולם כל כך מסובך, ואני אעשה, אני אתקע את הדגל שלי בעוד גבעה, ואני רוצה לראות אתכם מוכיחים אותי שאני טועה. כמות הלור והבניית עולם שיש בפולאוט היא שווה ואפילו יותר ממשחקי הכס. עכשיו, משחקי הכס בני... יש שם בניית עולם ענקית, יש שם מלא, אבל בפולאוט יש... באותה כמות ואולי אפילו יותר, בגלל שיש פשוט כל כך הרבה רבדים של העולם הזה. Um, את, את, אני לא יודע אם יותר, אבל בהחלט שווה, אולי קצת יותר, זה, זה שווה פלוס. בכל מקרה, אנחנו לא ראינו אדפטציה של משהו כל כך, כל כך מסובך, שמבחינתי נעשה בצורה כל כך, כל כך טובה. האסתטיקה של הסדרה, הם כאילו הצליחו לתפוס... אחד לאחד את האסתטיקה של פולאאוט. וזה קשה, כי זה משחק מחשב. וזה משחק מחשב עם טורנות של אפקטים, ובעולם אפוקליפטי עם טורנות של דמויות, מ... והם הצליחו לתפוס את זה ככה שזה ייראה אמין ויפה. ואני חושב, בפרק השני, זה בין הפעמים היחידות שהייתי מוטרד מעולם אפוקליפטי. כשהיא נכנסת כזה לבית הריק, ורואה את הגופות של הילדים, או כשהיא יוצאת, ספוילרים, אגב, אמרתי ספוילרים, לא. אז כן. ואושי, כשהיא רק יוצאת מהוולט, מה, מהמקום שלהם, והיא רואה את האנשים, כזה שהם הפכו לאבנים וכל מיני כאלה, פשוט, כמו שמתן אומר, הוויזואליקה, הוויזואליקה של הסדרה הצליחה להעביר בי חלחלה, הצליחה להעביר בי איזשהו כזה, משהו לא נעים. וזה לא קורה הרבה, כי אני כבר, אני מכיר את האפקטים, כן. אני מכיר את האסתטיקה. גם המפלצות וכל זה, כן. הם הצליחו לתפוס את האסתטיקה האסת... אחד לאחד. אז כל הכבוד להם. המשחק של כולם, לוסי, המש... <Lucy>, הזכרת את לוסי, <Lucy>. המשחק של לוסי, <Lucy>. וואו, היא שחקנית ממש טובה. בואנה, איפה היא הייתה כל השנים האלו? עשה כמה דברים, יש ילו ג'קט, אני חושב שהיא שיחקה בזה סדרה שהבנתי שהרבה אהבו. ראיתי עוד כמה דברים, כאילו אני לא ראיתי אותם משום דבר, אבל אני מכיר דברים שהיא עשתה, אבל לא, כאילו, כן. אז היא שחקנית מדהימה. בכללי, כל התמה, זה שהם החליטו לעשות את זה מופרד לעומת אדפטציה, כאילו זה אדפטציה, אבל אדפטציה מופרדת להרחיב את העולם. ככה צריך לעשות זה, אנחנו מדברים על זה כמעט בכל פודקאסט, שזה מה שצריך לעשות באדפטציות. תרחיבו את העולם, אל תיקחו אחד לאחד. <אם> כן, אני באמת חושב, שוב, לא סיימתי, אבל אני באמת חושב שזו אדפטציית משחקי מחשב הכי טובה שיצאה עד היום. זה פשוט נשיקת השף, כאילו... אני כל כך נהנה מזה, כל כך, כל כך נהנה. אני ראיתי את הארבע פרקים, ארבע וחצי פרקים האלו, בכזאת הנאה. לא קיבלתי הנאה כל כך הרבה זמן מסדרה, מאז אקסמנט, פרק חמש של אקסמנט 97. אז uh, וואו, פשוט מדהים. אבל שבוע הבא, לא נגיד עדיין ציונים. Okay. שבוע הבא אנחנו נגיד את כל הציונים, אז שבוע הבא תהיה ביקורת מעמיקה יותר. כן, okay, אז איך עבר השבוע אצלך? עבר שבוע טוב, אחותי הייתה פה בצ'כיה, אז טיילנו הרבה, לא הספקתי <אח> לעשות <אח> הרבה. <אח> סיימתי עוד סרטון של מועדיון, וזה אומר שעוד סרטון אחד, וזה יוצא למועדון, לחברי מועדון. אני מצטער על העיכוב, זה לוקח הרבה יותר זמן ממה שחשבתי. יש בינתיים שלושה וחצי סרטונים, מתוך עשר, שלוש מתוך עשר. אז uh, עבדתי על, על זה השבוע, על הפודקאסט, על גיקינג השבוע. Um, כן, כן, זה, זה, זה פשוט מתעכב, אני מצטער. Um, בכל מקרה, ראיתי גם אקסמן 97. ראיתי את פרק 5. דניאל, אתה לא ראית, נכון? לא, אבל לא, לא כזה משנה לי, אתה יכול לדבר. אוקיי, okay, אז ספוילרים. ספוילרים לאקסמן 97. פרק 5. אני באמת, אני מצטער להגיד, בכיתי. <laughs> באמת, היה רגע, אני ראיתי את זה גם uh, במשרד, כי יש לי כזה כמה, ש, כאילו, בין עבודה לעבודה, יש לי כזה איזה שעה ומשהו, אז אני מכניס זה, uh, משהו לראות. וראיתי את זה במשרד, ואני באמת הייתי צריך להסתובב בשביל שאנשים לא יראו את הדמעות שיורדות לי. באמת בכיתי, זה היה מדהים, ואני הולך לספלר במה בכיתי. סבבה? אז אם אתם לא רוצים לשמוע, כי זה באמת רגע ששווה לראות בלייב, אבל אם אתם לא רוצים לשמוע, זה הזמן שלכם לקפוץ קדימה בסרטון. <אז> בפרק עצמו, זה כל הארק של השמדת ג'נושה, אוקיי? Okay? אז בקומיקסים זה ארק די גדול, אוקיי? Okay? זה ארק כאילו... שלוקח הרבה מאוד זמן, ופה הם קיצרו את זה לפרק אחד. אז חלק מהארק שהם החליטו להכניס לפה, זה כאילו מה שהם החליטו להכניס לפה שאין בארק, זה את המוות של מגניטו. ומגניטו מת כגיבור. הוא מגן, יש את הגודזילה סנטינל, כמו שהם קוראים לזה בסדרה, יש את הגודזילה סנטינל. והגוזילה סנטינל מתקיף, אף אחד לא יכול להתקרב לגוזילה סנטינל הזה, והוא הורס את ג'נושה, וזה באמת, לראות את ההרס הזה, זה גם ככה צובד בלב. ואז הוא בא להרוג כמה ילדים מוטנטים. וואי, אני רק מדבר על זה, וזה זה מעלה לי אה, כובד בגרון. ומגניטו מגן על הילדים האלו, ואז הוא מבין, ורוג מנסה לעזור לו. אז הוא עוטף את רוג ואת... מי היה ביחד עם רוג? אני לא זוכר, פתאום אני לא זוכר. אה, נו, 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 נו. גמביט, תודה רבה, וואו, ברח לי השם. אז הוא עוטף את רוג וגמביט בברזל, כדי שהם לא יוכלו להתערב בקרב, ומגניטו מבין באיזשהו שלב שהוא לא מספיק חזק להביס את הגודזילה סנטינל, והוא אומר, וואי, איזה... כתיבה מעולה, והוא אומר לילד מוטנט שהוא מגן עליו, הוא אומר לו בגרמנית, אין לך סיבה לפחד. איזה... והוא מת, וזהו, והגוזילה סנטינל הורג את הילדים ואותו ביחד. איזה רגע... אני באמת... אני, אני, אני אומר את זה ואני בוכר... איזה רגע קשה. באמת, איזה רגע קשה. כי שוב, זה מה שההורים של מגניטו אמרו לו כשהם מתו בגרמנית, כי... זה כן. מה שהם uh, דיברו. זה היה פשוט רגע קשה, הם משחקים הרבה בסדרה על זה שמגניטו יהודי ועבר את השואה והכל, כי באחד הפרקים הקודמים שהוא דיבר באו"ם, הוא גם אמר uh, לא עוד, כאילו never again, על הרדיפה של uh, uh, זן מסוים של הכל. אבל הרגע הזה שהוא אמר לילדים כזה בגרמנית, הוא אמר להם אין לכם ממה לפחד, וואי, זה היה, זה שבר אותי, פשוט שבר אותי. אז הרגו את מגניטו, ואז גמביט הקריב את החיים שלו בשביל להרוג את הגודזיל הזה, וגמביט, בפרק הזה, אני חולה על גמביט, באמת, אני חולה על גמביט, אף פעם אני לא חושב שהיה לו קרב כל כך אינטנסיבי כמו שהיה בפרק הזה. זה פשוט אחד הרגעים הכי אפיים של גמביט בכל מדיה אפשרית, באמת. פשוט וואו, הקרב שהיה איתו מדהים, והוא הקריב את החיים שלו בשביל לנצח, וואו, וואו, פשוט מדהים, אז גם, גם ביטמנט בפרק הזה. ודבר אחרון, קיבלנו, ראינו את קייבל בפרק הזה, את נייטן סאמרס, אני לא מאמין שגם ראינו את קייבל, זה, אני חולה על קייבל, פתאום אנחנו גם רואים את קייבל פה, וכל היחסים, והם... באמת, אוקיי, אופרת סבון, אני אמרתי שזה אופרת סבון, אבל הם אשכרה הולכים לכיוון של סקוט סאמרס יעשה, יהיה לו מערכת יחסים עם מדלין uh, פרייר, כי זה משהו שקורה בקומיקס ולא עם ג'ין, ואני הייתי בשוק, בשוק כשהם הולכים לכיוון הזה. בכל מקרה, וואו, וואו, זה, זה מדהים, ואגב, גם uh, סופרים כותב פה, אבל uh, כן, לוגן וסייב, בקיצור, זה פרק מדהים, 4.9 לפרק הזה, זה פשוט תפס אותי לא מוכן, זה היה פשוט... וואו, וואו אני... באמת. אז uh, אגב, לא הזכרתי, כן, הארק של פול אוף ג'נושה, זה ארק של גרנד מוריסון. שגרן פוריסון כתב אותו הרבה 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 זמן, אבל uh, כן, פשוט וואו, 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 זה היה פרק כל כך אמוציונלי, אני לא יכול. Um, זהו, זה לגבי זה, סיימנו עם הספוילרים לזה. אני רוצה ממש לשנייה, ממש לשנייה לחזור לפולאאוט, ממש לרגע, כי שכחתי להגיד. אני חולה על פולאאוט, יש לי שתי ביקורות, ואחד מהם אני רוצה לשמוע את הדעה שלך. אחת הביקורות שלי זה המטאל uh, נייטס, שהם לא לגמרי מטאל נייטס. הייתי שמח שהם יהיו קצת יותר ברזל, כאילו קצת יותר, כי זה נראה קצת כמו קוספליי מאוד מאוד מושקע, ולא לגמרי מטאל נייט. זה אחד. על מה לב... אתה מדבר? על פולאאוט. זה מטאל נייט? האלו שבחליפת ברזל. אה, אוקיי, אוקיי. כן, שהחליפה שלהם לא לגמרי נראית. ברזלית. חליפת דיץ? ברזל זה, כן. שזה נראה mm. כמו קוספלי מאוד מאוד מושקע. אז זה ביקורת אחת שיש לי, והשנייה שאני אשמח לשמוע את הדעה שלך, מרגיש לי בגלל המבנה של הסדרה, שזה היה יכול להיות אפיסודי מבחינה כל שבוע יוצא פרק. ואני לא מבין למה פריים, אמזון פריים לא עשו את זה. Mm. חבל. אני חושב שזה היה מוסיף הרבה לסדרה. לי דברים האלה לא משנים אבל אני יכול להבין. כי פשוט גם כל פרק זה שעה וגם היא, הם נגמרים במקום טוב. כל מה שחזר. עם לך. טובי האנשים שלנו. עם טובי האורחים שלנו. איזה... זה... לא לעשות את זה וגם יש ריקאפ אז אין סיבה לא לעשות את זה שבוי חבל שזה לא היה שבוי באמת אני חושב שזה היה מוסיף הרבה לה... להייפ. של הסדרה. כי עכשיו אנשים יראו את זה בשבוע וזה יעבור ואני מקווה מאוד שהפופולריות לא אבל כנראה שכן. אממ... כן חבל חבל. זהו בכל מקרה סיימתי ופה נעבור לחדשות. כן יאללה נעבור לחדשות. כל מה שחדש עם טובי האנשים שלנו עם טובי האורחים שלנו. ו... טוב אז דבר ראשון, היו כמה חדשות מסינמקון, שיצאו אחרי הפודקאסט הקודם, יצאו תמונות חדשות לקפטן אמריקה, ברייבני וורלד, אחד הייתי אותם פה כזה, שמראים את, אוי, איך קוראים לו? נו, אנתוני מקי, כן, והאריסון פורד שהוא כאילו הרוס החדש. הם אמרו גם שהם יעשו כזה סטייל, הבדיחה של איך שהמראה שלו השתנה, כי אתה יודע, וויליאם ארט שיחק מקודם כזה, אז ממה שהבנתי, הם יעשו סטייל בדיחה כמו באיירונמן השני, של איך קוראים לו, של דון צ'ידל לקח את התפקיד, אז כזה, כן, זה אני, דיל וויט, אז נראה לי שיעשו בדיחה כזאת, כאילו ממה שהם אמרו. בנוסף הם אמרו שהסרט י... יעשה ריסט טיפה ליקום, לא מבחינת יקום חדש, אלא אוקיי, איפה אנחנו ביקום, מה, מה קורה כאילו, מה המצב בעולם כאילו, מהבחינה mm -hmm. הזאתי, של להראות לנו כאילו, כי היה ארבע סרטים, כל סרט היה על מקום אחר, אתה יודע אז זה מה שהם ירצו לעשות, וכאילו לאן הולכים כזה, זה מה שהם אמרו. בנוסף לזה, אנטוני מקי הייתה לו בדיחה טובה, אני לא יודע אם אתה ראית, אבל הייתה לו יריבות uh, גג עם uh, תום הולנד. אתה, אתה מכיר? כן. אתה ראית את הסרטונים? מכיר, מכיר. ובאחד כן. הזה שהם כאילו דיברו באינפיניטי, הוא אותו יודע, ברעיונות, וזה הם היו הרבה פעמים מצוותים, אז כזה, מישהו שאל את אנטוני מקי, ו... זה היה קומיקון, ממש כזה, אתה יודע, שהיה שאלות, ממש כזה. אז <עש> שאלו את טנטוני מקי, אה, ah, צפית, תגיד, בספאטרמן, אה, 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 איזה מהם זה היה, נראה לי ראשון. ואז כזה אנטוני אמר, לא, מה, אני לא, לא צפיתי בסרט הזה, Não, לא מעניין אותי כזה. והוא תוך כזה שהוא צוחק כזה על תום הולד, ואז כזה, אתה אומר, גם אני לא צפיתי בסרט של פלקון, אה, ah, רגע. כזה. זה היה לפני כמה שנים, אז עכשיו, אנטוני מקי אמר שהוא יבקש ממרוול שיכריחו מטום הולנד לבוא לפרימירה של הסרט, כדי שהוא יראה את הסרט שלו. מצחיק, אין לי טום הולנד אמר שהוא שונא פרימירות, הוא לא אוהב כל כך להתחבר להוליווד, אבל יכול להיות שהוא עושה... כאילו, אלא אם כן הוא חייב, אתה יודע, אם זה סרט שלו. כן, זה לא סרט של פלקון, אבל בסדר, זה עדיין נושא של הדמות, אבל. Uh, כן, אז זה יהיה מצחיק עם uh, תום uh, אזורים עם הבדיחה, אני מקווה שכן. Uh, וזהו, כן, נראה נחמד, כן, נראה בסדר, כן. כן, ראיתי את התמונות, uh, ראיתי את התמונות האלו, את התמונה הזאת ספציפית. וכן, סופרים כתב פה, וזה הדבר הראשון גם שחשבתי, שהריסון פורד נראה שמה זה לא בא לו להיות שם. <laughs> זה נראה שהוא עייף. הריסון פורד בשלב הזה צריך לצאת ל... לפנסיה. אני חושב שהוא הוא כבר עשה את שלו. אז ב... ואם משתמשים בו פה, אז וזה של אינדיאנה ג'ונס הוא היה די נלהב. זאת לא היה טוב, אבל הוא היה די נלהב, היה די בעניין. זה תלוי, כן, בסדר. זה לא שהוא היה נלהב, דניאל, נראה לי פשוט היה לו שבץ כמה פעמים. יכול להיות, כן. כן. כי גם בשלב הזה, כשאריסון פורד מדבר, אני מדבר תשאל okay. אותי משהו, דניאל. Uh, אז תגיד, מה, מה חשבת על הסרט החדש? אתה התרגשת להצטרף ל-MCU? אוקיי, אוקיי. זה כל הרעיונות שיש עכשיו עם מריסון פורד. אז yeah. uh, צריך לצאת... יש רעיון בשביל... שלו עם ריין גוסניג לקראת בלייד ראנר החדש, ב-49, שהם עשויים איזה מראיינת בריטית, <laughs> שהיא... לא היה אכפת לה מכלום, והיא רק צחקה איתם, וכולם צחקו בין הארונות הכי מצחיקים שאני ראיתי, את ראיתה? שהיא כזה מביאה yeah, להם yeah. לשתות אלכוהול, היא כזה... Yeah. אז תגידו, איך היה... איך היה הראשון לחזור לבלייד ראנר אחרי כל כך הרבה שנים, אחרי הסרט הראשון, הוא כל כך אהוב, וזה, אז כזה, ריין גוסינגו, לא זוכר, אה, oh, ah, אתה צפית בבלייד ראנר? אז הוא אמר, לא, לא צפיתי בזה בחיים. כאילו, פוינט בלייד כזה, היא לא... לא... מחזיקה שפעים, אז קטע ממש מצחיקה והם צוחקים, והרעיון הזה נהיה כאוס, והם תוך כדי הם שותים וויסקי שהיה שם, לא ראיתי, אני והריסון היה כאילו ממש בעניין, הוא ממש צוחק. אז כזה תראה, תראה, זה ממש מצחיק, זה אוקיי. אז כיף לזה, כן, זה קפטן אמריקה. כן. בכלל, כן, אני מאוד מקווה שהוא יחזיר קצת גלורי ל-MCU, כי בינתיים האקסמן מחזיקים את ה-MCU במקום טוב. אז... Uh, ה-MCU, אני מגזים. בכללי, כן. טוב, טוב חדשה הבאה. כן, yeah, חדשה הבאה, uh, חדשה קצרה. אז קיט ארינגטון, שאלו אותו על בלק נייט, האם הוא יופיע בבלייד, uh, מתי פעם הבאה שהוא יופיע ב-MCU, uh, והוא אמר שכרגע אין שום תוכניות, uh, לא... ממה שהוא יודע, הוא כרגע לא מופיע בבלייד, לא שום דבר כרגע לא עושים עם הדמות שלו. וזה כן תואם את מה שהבנו, כי עם בלייד, כי הם שינו הרי את הסיפור, שינו את זה, מחקו הכל, התחילו מחדש, ואני, ממה, ממה שהבנתי, הם החליטו לוותר על בלק נייט, אבל לא היה לי אישור לזה או משהו יותר כזה קונקרטי, ועכשיו נראה שזה נכון. זה מבאס, כאילו... אז הכנה בסוף הייתורנלס? סתם? סתם, כן, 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 סתם, אוקיי, okay. כן, לפח. ש... מצד אחד זה מאוד מבאס, אני מאוד אוהב את קיטי רינגטון, אני דווקא חשבתי שהוא היה מאוד טוב באייטרנלס, מאוד כריזמטי. אם הוא לא מתאים לסור של בלדל, אז לא צריך לדחוף אותו, אז אין לי בעיה עם זה. עוד... כי לפעמים דוחפים סתם דמויות שאתה מרגיש שהן סתם כן, שם, כי צריך. כן, אבל לפחות שיעשו כזה, בחמש דקות הראשונות רואים אותם סצנה הורגים מרפד אחד והוא כזה... היי, hey, תודה לך על הטיפ הזה והולך, זהו, לשנייה וחצי, רק בשביל לסגור את המעגל, כאילו. כן, אבל... אם לא, לא הולך, אז לא הולך, אז תוותרו, לא נורא. אני בטוח שאנשים יסתדרו. אני לא חושב שיפגינו מחוץ לאולפנים לא של מר ולבלאק נייט, בלאק נייט, איפה בלאק נייט? תאום זה מרגיש פרש, כן. שעשו הכנה כן, לזה. כן, אין, אין, אין ספק שזה מראה שהם... סתם עושים דברים, סתם מכירים דברים, בלי באמת לחשוב על זה או לתכנן, לא והם uh, סתם כזה, כן, כן, זה... זה לא נראה טוב, זה, זה בטוח, אבל... כן, זה לא עושה רושם טוב. זה מה יש. כאילו, אני מעדיף סתם? שלא ידחפו אותו, מאשר שידחפו אותו סתם. היה עדיף שיחשבו על זה לעומק לפני שסתם עושים. לפני שגם מתחייבים שהוא יהיה בבלייד, יכלו סתם... אתה יודע שהוא רואה את האחר וזהו, לא ידחפו אותו לבלייט. כן, לא צריך לדחוף את זה לכל מקום. זה לא אפיקומן, אם נהיה אקטואלים. לא צריך לדחוף את זה באיזשהו מקום ככה, שאלה אף אחד לא ימצא. אבל בסדר. אם אתה אומר, חדשה הבאה. כן, חדשה הבאה. אז ג'יימס גן יצא לאינסטגרם שלו. הוא פרסם את התמונה הזאת, וביחד עם התמונה אנחנו מבינים שהחלו הצילומים של העונה השנייה של פיסמקר, שזה מאוד מעניין, אני לא חושב שזה יקרה כל כך מהר, כי אני, מהרושם ש, שקיבלתי מג'יילד גאד, ממה שהוא ענה, וזהו, אני הבנתי שהוא יתחיל את העונה השנייה של פיסמקר רק אחרי סופרמן לגסי, מעניין שהם מציינים במקביל, אני מניח מזה שהוא לא מביים, את, לפחות את הפרקים שהם מציינים כרגע, אבל זה סתם הנחה שלי, יכול להיות שאני מתבלבל. <אנ> אבל הוא שואו ראנר. אז... כן, הוא שואו ראנר, והוא לא חייב לביים הכל, אז יכול להיות שהם מתחילים לציין... לצ... הוא אה... מביים עכשיו את הפרקים שלו, אבל מה עם סופרמן לגאסי? הם לא מצלמים כן, גם את זה. כן, כי עכשיו הוא בעיצומים, ש... כאילו בעיצומו של uh, סופרמן לגאסי. ברגע זה ממש איך שאנחנו מדברים. אז uh, הוא, הוא עושה את זה במקביל, ומוזר כי הם היו בלוקיישן. איך? <אח> <אח> אה, לא יודע, יכול להיות שהוא מחלק <אז> את הזמן שלו, יכול להיות ש... כל פעם, יכול להיות שמביימים את הפרקים שלוש שלו, שלו ספורים אומר אחרת, לא יודע, אני חושב שזה חבל דבר. לחלק ככה את הקשב, יכול להיות שזה יבוא טוב, יכול להיות שזה בסדר. אני... <אז> עזוב, עזוב, אוקיי, okay. משהו פה לא כשר, אני חייב להגיד, כי אתה לא יכול, בתור במאי, אוקיי, לפיסמקר, לא כל הפרקים שלו. יש לו איזה שני פרקים שם, או שלושה פרקים שהם כן שלו, שהוא מבייר. כן, אבל הוא גם מפיק, הוא גם כתב, הוא, מש... הוא שורן. כן, אני... הוא אה... גם... אז איך, כאילו, זה... משהו לא מסתדר פה. איך הוא עכשיו עובד, הוא בלוקיישן, אנחנו יודעים שהוא בלוקיישן, ראינו תמונות שהוא בלוקיישן. כל השנים סיימו כל לצלם את, את ה... בלוקיישן של הנורבגיה, או אז... מה שזה לא יהיה, אז... ועכשיו הם... אתם בסטודיו. ועד עכשיו הם במקביע. בסטודיו? אבל זה אומר שאז גם הוא לא יכול לנסוע ללוקיישנים לפיסמקר. אם אולי הם לא נוסעים ללוקיישנים. לא יודע, אני, אני בטוח שהוא הצליח לחלק את לא זה, אני פשוט לא חושב okay. שזה בריא כל כך. Okay. Uh, אני לא יודע למה לא, הם ממהרים, שיקחו את הזמן, אבל uh, בסדר. אין יודע, סיבה ל, לישית, ל למקבל. Uh, כנראה, לא, כאילו, אם כן אתה רוצה להתחיל להוציא את זה. חזק שאני, בסדר, שיהיה להם בכף. אני לא אכפת לי מפיסמקר אם נגיד את האמת. אני לא בטוח שיצא גם בעונה השנייה. לא כל זה מעניין אותי. אבל כן, שיהיה, בסדר, כן. אני ממש בעד, אבל כאילו אני ברור שאספה בזה, אני אהבתי את הראשון, אבל אני לא מבין. איך הוא אמור לשלב את זה? כי בסדר, צילומים. אולי צילומים עוד איכשהו, הלו"ז שלו עובד 24/7, אז אני יכול להבין. אבל גם פה זה משהו קצת מסריח לי מבחינת לוז, אז אני לא בטוח. אבל אוקיי, אתה מצלם עכשיו את פיסמכר? אתה בתהליכי... שאם אתה מצלם אותם ביחד, אתה תצטרך להיכנס לפוסט פרודקשן ביחד. בדיוק, זו הייתה את הנקודה אתה, שלי אתה עכשיו. אתה תצטרך להיות עם העורך... במקביל גם של הסרט, זהו, וגם של הזה, אתה זה צריך זה להיות בחדר עריכה לשני דברים, פרויקטים שונים לגמרי. זהו, זה ו... מה ו... שבאתי להגיד. לפקח ו... על אפקטים של שתי פרויקטים אחרים לגמרי. ועריכה בשני שני לא, שני לא פרויקטים טוב. גדולים. וואי, זה מה זה לא טוב, זה מה זה לא... אחד זה לא בריא, שתיים זה לא... והוא גם, יסק... אתה יודע, יש גם את פיטר ספרן, אבל הוא גם... ה-Aad of Studio, אה... אתה איזה? וואו, איזה משהו פה לא, לא קשר, אני לא בטוח מה, אבל משהו לא כשר. אה, טוב, טוב. אני מאוד מקווה שהוא יצליח אה, למגבל, אבל כן, משהו לא הולך פה להיות טוב. חדשה הבאה. כן, okay, אז בסינימקורן הם הציגו את הטרילר של מופאסה, את הליון קינג, הסרט פריקוול, הם לא הוציאו לא את זה לאינטרנט. אז אנחנו לא ראינו, אבל אם כן יצאה התמונה הזאתי של מופסה הצעיר. אני מניח שהטרלר יצא מתישהו בקרוב. כן, זה אמור לצאת השנה הסרט. ממה שראיתי, ממה שהתגובות כאילו, הן מאוד טובות. שזה נראה מאוד טוב, כאילו לפחות ויזואלית. בוויזואליקה. אבל בסדר, לי לא, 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 לא כזה אכפת לפה לפה, כאילו הבמה היא טוב, ברי, איך אה, תקראו לו? לא. ברי קינג? לא, לא זוכר. טוב, תשמע, אנחנו הוצאנו ביקורת על המלך הראיות הקודם. אני לא כזה אהבתי, הביקורת הכי גדולה שלי היא שמלך הראיות המקורי עבד בגלל שהתחברנו כל כך לדמויות, ופה זה היה כל כך ריאלי. שלא היה לדמויות הבעת פנים בכלל, אז אני מקווה שהם לקחו את הפידבק הזה ויעשו משהו קצת יותר לא לגמרי מציאותי, דמוריל, למנועים החדשים שלהם, אלא יעשו כזה בין מציאותי למצויר, כי זה באמת פגע בסרט כל כך. אני מאוד מקווה שהם יעשו... מה אתה אומר? לא, אני באתי להגיד שאני מאוד מקווה שהם יעשו פרה בסרט הזה. אתה יודע איך יקראו לפרה במלך אריות? איך? אתה יודע, דניאל, תגיד. איך? לא יודע, נו. מו פאסה. יש פרות באפריקה? אני לא בטוח. אולי... יש שברים, או אוטאבר, לא? ביסונים, שמעו, הוא במאי טוב, כאילו הוא עשה את מונלייט, למשל, זוכר אוסקר, עושה עוד כמה דברים. אם הייתי צריך להמר, אני חושב שזה יהיה טוב, השאלה אם זה יהיה מדהים, לפחות אבל זה משהו שהוא לא, שהוא מקורי, שהוא סיפור חדש, שהוא לא, לא יודע, רימייק, זה כן, כאילו, על... אתה יודע, סרט שאנחנו מכירים, אבל כאילו לפחות פריקוול או משהו חדש של... שלא סתם למחזר, אבל סבבה, כן. נראה. אוקיי, okay, אוקיי. Okay. אתה יודע, אתה חושב שיצא דלי פופקורן מיוחד למלך אריות? אריה כזה? זה ראש של אריה? אולי עם קרייבן. כן, ואתה דוחף איזה, אוי, לא, לא קרייבן. אמור לצאת עכשיו קרייבן, נכון, שכחתי מזה, אמור לצאת קרייבן. יצא עכשיו גוטבאסטרס חדש, אז כן. אה, אנחנו נדבר על זה? הייתה חדשה על זה גם, נכון? לא, זה לא לך. אוקיי, אבל ריין רנולדס אמר שיעשו דלי פופקורן גם לדטפול. אז זה יהיה מעניין, זה יהיה מאוד מעניין איך זה, כן. עוד חדשה, הנה, בבקשה. בבקשה. חדשה הבאה. כן, אז חדשה הבאה, יש כמה חדשות בנוגע לאינבינזיבל דבר ראשון, סיימו את ההקלטות קול של העונה השלישית. אוקיי. זה טוב, הם כאילו נראה לי כבר במצב מאוד מאוד מתקדם של העונה. אולי כבר לקראת סיום, אם הם סיימו גם את ההקלטות קול. וגם אמזון נתנו אור ירוק לעונה 4 ו-5. ובנוסף לכל זה, דווח שסקייבאונד מפתחים משחק טריפל איי של אינבינסיבל. אשכרה? כן, כן, כן. וואו, בואנה, משחק של אינבינסיבל? כן, מה סקייבאונד עשו? זה אמור להיות. סקייבאונד, אני אבדוק, אבל זה, אני לא זוכר top of my head. אבל משחק של אינבינסיבול יכול להיות מגניב בטירוף. זה כאילו, אתה תסתובב בכל מיני מקומות ותהרוג אנשים, כאילו, לא יהיה אינבינסיבול, כן? אבל אם אתה תוכל, נגיד, אה... באתי להגיד הומלנדר, סליחה. <laughs> זה פשוט דמויות מאוד, זה אה, אה, אומנימן, שאתה תסתובב כאומנימן ותהרוג פשוט אנשים, וואי, זה יהיה okay. מדהים, אבל... קייבון לקחו וואו. את ה... את, ה... את המשחקים של טלטל גיים, כאילו, מאיך השם, אה, נכון, בגלל זה זה מוכר לי, נכון, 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 כן. נכון, נכון, צודק. אז הם לקחו את טלטל -טל, הם, כן, צודק, צודק. אגב, סקייבאונד, הם גם עובדים על האנימציה בסדרה עכשיו, נזכרתי. Mm -hmm. כן, הם חלק מהסטודיו עובד על האנימציה בסדרה. Okay, אוקיי, מעניין. מה אתה חושב שצריכים לעשות במשחק? כאילו, אני בטוח שלא ריטלינג של העונה הראשונה, כאילו, מה, מה היית רוצה לראות? שאלה טובה, כי אני מאוד אהבתי שעשו את ההרחבה של אטומיב, של כזה משהו, תאי אין, מה שנקרא בקומיקס, מתקשר או קישור. לגבי משחק, אני כן הייתי רוצה את ההזדמנות לשחק בתור מרק או אומנימן, או כאילו הדמויות הראשיות. כן הייתי רוצה את האופציה הזאת. אבל מצד שני, אני לא בטוח אם זה יהיה הדבר הנכון ל... לה... לא יודע. עולם פתוח עם מרק, עם אינבינסיבול, אבל אז העלילה תהיה משהו זדדי וכאלו, ואני כן אוהב שמרק מרגיש, כאילו אינבינסיבול מרגיש יותר אפי. אולי פריקוול? יכול של אומנימן אולי. אומנימן? צריך לחשוב על זה, זה פאזל שצריך לפרוק. אם יש לכם רעיון, צ'אט, תגובות, מצחיק שעושים משחק של אינביזיבל לפני שעושים משחק של סופרמן. היה כל כך הרבה ניסיונות, דניאל. לא יודע, היה ניסיון אחד שכשל, ומאז נראה לי הם ויתרו, הם לא כל כך ניסו חבל. בכל מקרה, חבל, חבל, חבל. חדשה. הבאה. כן, אז uh, עוד uh, דבר שדיברו עליו בסינימקורן, זה הסרט הבא, האנימציה של אבטאר, uh, שעיקרה End The Last ארבנדר, uh, ולהכו, בגלל שהם מחליפים את השחקני קול, uh, שהתאימו יותר לאתניות הזה של הדמויות, אז הם uh, להכו שחקן בשם uh, אריק נאם, להיות הקול של האן, אה, גנק, לא יודע, לא אכפת לי. ואם זה התחיל מבול של ציוצים וכל מיני פור פלסטינים שבוכים, בגלל מסיבות הכי מטומטמות, כרגיל, כאילו יש משהו אחר, מסתבר שאחרי 7 לאוקטובר, כאילו כמה ימים אחרי, היה כזה פוסט, שמישהו בהוליווד ניסח שהוא... מגנה את האלימות, הוא לא זה, הוא כאילו, הוא טיפה מסייג, אנחנו לא תומכים בשום ממשלה, אבל למרות זה, חייבים לגנות את הרצח הזה, כאילו, פוסט ארוך כזה, שהרבה שחקנים שהרגישו בנוח, כאילו, אתה יודע, להעתיק את התמונה, ובכל מקרה, אחד אה, השחקנים זה פרסם את זה, והוא עשה לזה לייק. זהו, עשה לזה לייק. מאז, איך של... אה, אה, רגע, לא אמרת את מי לייקו אפילו. אמרתי, אריק נאם. שיהיה נם. קונטקסט. אריק נאם, כן, ובטיסטה כן. בתור הנבל. אה, כן, אוקיי. וגם לייקו את בטיסטה כן, בתור כן. Uh, הנבל. אה, כן. בכל מקרה, איך שיצא שהוא יגלם, אז ראו את הלייק like הזה, ויש הרבה חשבונות בטוויטר, חשבונות מריצים, נגיד אנג דיילי, שהוא אמר, איך אם לייקו מישהו שתומך ברצח עם, יגלם דמות שעברה רצח עם, וזה, פוס, ואז כאילו האנג דיילי הזה אמר אני לא אפרסם שום דבר על הסרט הזה והפוסט הזה קיבל 130 אלף לייקים שזה קצת בכלל זה המון בטח של איזה מישהו שהוא תודה, לא פעם לא... ראשונה שאנחנו רואים ערוצי או חשבונות אבטאר שהם קיצוניים וכן לא יודע, אני לא קבע אבל. אבל יש הרבה יותר ניואנסים בסיפור הזה אגב, ויש לנו מומחית איתנו, שיודעת קצת יותר מאיתנו, אז המומחית שלנו, גברת וידו, את מוזמנת לספר ולהרחיב על הסיפור של אריק נאם. אז שלום, אני וידו, אז הסיפור הוא כזה... שאני אתן טיפה רקע כללי אריק נאם הוא זמר בעיקרון הוא לא שחקן זה התפקיד הראשון שלו הוא זמר קוריאני אמריקאי שזה אומר שכל מיני דברים שלא חלים בדרך כלל על שחקנים וזמרים שהם אמר... אמריקאים רק אמריקאים חלים אליו, עליו וזה אה, הפן בייס של קיי פופ שזה המקום הכי קיצוני מכל הפן בייסים שאתם מכירים לא משנה מה שאתם חושבים אז זה יותר גרוע ואני אומרת את זה בתור מעריצת קיי פופ אני חיה את הדבר הזה כל יום אז בעצם מה שקרה עם זה שהוא, שהוא נתן לייק לפוסט מעבר לזה שהוא קיבל כאילו הרבה הרבה כאילו תגובות שליליות על זה הוא אחר כך בשלושים באוקטובר גם הוציא הודעה שאומרת גם דניאל שלח אותה פה שהוא yeah. מבהיר את מה שקרה ולמה הוא נתן לייק לפוסט שהוא בייסיקלי אומר שהוא לא באף צד הוא פשוט לא רוצה לראות סבל והוא מקווה שזה ייגמר ושהוא okay. מ... מאחל כאילו ש... שזה ייגמר והוא מקווה לשלום הסבל. כן הוא לא זה הוא מתקר על הסבל של משפחות ישראליות ופלסטיניות הוא לא אמר רק פלסטיניות הוא לא אמר רק ישראליות הוא של שתיהן. והוא גם לא הוא לא התחרט, הוא לא לקח את הכל. כן. אני מאוד מעריך את זה. אני מאוד מעריך את זה, כי יש אנשים שהם נבהלים, הם נכנעים לבריונים, וכן. דבר נוסף שהוא כתב בפוסט, זה שהוא נאלץ לבטל הופעה שהיא חלק מסיבוב הופעות שהוא בדיוק היה בו, או שתכנן להיות בו, כי הוא קיבל איומים על... להופיע באיזה מדינה הוא ממש נאלץ כאילו לבטל הופעה שזה עניין גדול עכשיו עוד כזה מילה על מה שהוא נאלץ לעבור האיידולים של להקות קיי פופ זה האנשים שסובלים הכי הכי הרבה ממעריצים ברמה של לפני איזה שלושה שבועות מישהי נאלצה להתנצל על זה שהיא בזוגיות כי מעריצים לא אהבו את זה, ולא כן, כאילו תדניק מסוים, זה ממש כאילו, זה קטע שהוא ממש רציני, אז כל הכבוד לו שהוא מתמודד עם זה, ואנחנו מאוד תומכים בו, כי... כן, האיידולים בעניין הזה זה תמיד ביד ביד עם שיגעון של מעריצים. לא סיפור חדש, אבל כן, עצוב, עצוב. כן. טוב. תודה רבה ווידו, מילה אחרונה? Uh, רק להגיד שהקטע הזה שהוא אמר משהו זה מאוד חריג וזה נובע מהעובדה שהוא לא רק כאילו uh, זמר קיי פופ אלא הוא לא בדיוק הוא סוג של וריאציה כי אלה שהם ממש רק זמרי קיי פופ אין להם... הם לא יכולים הם חתומים על חוזים שאסור להם להגיד כלום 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 בנושא גם אם חושבים משהו והרבה פעמים כאילו המעריצים מנצלים את השתיקה שלהם כדי להגיד עליהם דברים שהם תומכים בצד או לא תומכים בצד, ומאלצים אותם לעשות דברים, כמו לפעמים כזה להתנצל על להיות, לשתות מסטארבקס, כאילו, כי הם שתו בלייב, אז הם מכניסים אותם להתנצל על זה. אתה מכיר את חסן פייקר? דיברנו עליו, על הדביל הזה. אתה ראית את הסרטון עם הקולה? כן, ראיתי את הסרטון. וואי, כאלה, אתה כאלה. לא מבין איך צחקתי מזה. לאלה <אח> שלא יודעים, הוא הרי כאילו אה, אלטי ישראלי בצורה קשה, נוראית. אה, והוא היה כזה באוסטרליה, אני חושב. משהו <אח> כזה. <ו> <אח> ואתה <אח> לייבסטרימינג, <אח> כאילו הולך ברחוב לייבסטרימינג, לא יודע, אולי בקנס, לא כזה עקבתי. <אח> והוא סתם כאילו דיבר עם מייצר תוכן אחר ככה ברחוב, עומדו סתם ככה, דיברו ואז מישהי רצה, הלכה אליו כזה חסן, חסן, למה אתה שותה כל הזירו בסטרימינג? אנחנו עושים זה, בויקוט. בבקשה, אוי בבקשה, אוי תפסיק אוי. לפחות אל תעשה את זה ב, בסטרימינג כלומר, אין לה בעיה עם <laughs> זה הם <laughs> לא באמת עושים חרם, אכפת להם רק מנהירות זה היה מאט. זה היה כל כך קרינג'י, אבל כאילו יפה. איזה דבילי דביל, זה. כן, טוב, כן. טוב. אנחנו מתעסקים כן, עם אני... מטומטמים. כן, כן כמו, כמו שווידו אמרה, כן, אני קראתי את התגובה שלו, את הפוסט שלו שהוא עשה. מאוד מכובד. לאגב ווידו, תודה רבה. כן. אמ, כן, אז הוא באמת פשוט מאוד ניטרלי ומאוד מכובד, התגובה שלו, וזה מדהים כמה, באמת בשבוע האחרון, מאז שהודיעו על ה... זה שלו ראיתי מלא, מלא שיוצאים עליו. לא הבנתי לגמרי למה, רק עכשיו שווידו הסביר <נק> לנו היום, אז כזה. באמת, על כן. הדבר הכי פרווה. הייתי על... בטוח שזה, בש... שאני לא מבין משהו בסיפור. חבר, ועוד כן, זה, כן, זה, זה, היה, זה, זה היה עוד לפני שהתחיל שום דבר בעזה, נטו אחרי הטבח. כן. על כן. זה, זה, כאילו, זה... אנחנו הגענו לרמה שאם אתה מגנה מוות, זה כאילו... אי אפשר במקום להבין, כאילו, מאוד באמת. מוזר. Uh... העולם במקום מאוד מוזר עכשיו. ו... כן. וכן, אגב, זה, זה נושא בפני עצמו, שאולי מתישהו, אולי לא נדבר עליו בכלל, אבל זה שלאיידולים וכאלו אה, אסור בכלל להגיב על דברים או לקחת עמדה, כן. נגיד הרבה תגובות ש... שמביאים עליהם, אז כן, זה פשוט דביל. דק, כן. לנו גם יש מלא תגובות דביליות, וואו. כל כך הרבה תגובות דביליות שאנחנו מקבלים גם ביוטיוב, גם בטיק טוק ואנחנו כל כך מתאפקים לא לענות, פשוט <אח> עצוב, עצוב. Uh, טוב, חדשה הבאה. תהיה yeah, חדשה הבאה, אז uh, יצא דיווח שוולטר עמדה, מי שהיה ראש וואנה uh, ברנרס ועזב, mm -hmm. uh, הוא uh, מפיק סרט לייב אקשן של The Last Ronin, יצא בהנינג'ה, The Last Rונים, כלייב אקשן. מעניין, מעניין מאוד. Uh, יוצא גם מה? משחק, דיברנו על זה לפני כמה חודשים. Okay. עכשיו uh, יוצא uh, uh, סרט. מעניין. אני uh, לא יודע אם צריך את זה, כי יוצא גם משחק. מצד שני, יכול להיות שזה יהיה טוב. אני, אני לא בעד, לא נגד, אני... סבא, אם זה יהיה טוב, זה יהיה טוב, אם זה לא יהיה טוב, זה לא יהיה טוב. אני חושב שזה קצת אוכל מהקהל, כאילו, אתה אוכל את הקהל של עצמך. כי אם המשחק יהיה טוב, אז יהיה לך קצת פתיג, והסרט לא בהכרח יהיה טוב. כאילו, מה זה יהיה? כאילו, גם אם הסרט יהיה ממש טוב, אבל יש לך כבר פתיג, אז כזה שיחקת במשחק, אז אה, אוקיי. ואם הסרט יצא לפני, כנראה זה מה שיהיה. הסרט יצא לפני המשחק, והסרט יהיה טוב, אז יהיה לך פתיג, ואתה כזה, אה, טוב, לא בטוח שאני רוצה. כאילו, זה יהיה משחק של סרט, זה לא יהיה משחק של משחק בפני עצמו. ואם הסרט לא יהיה טוב, אז אנשים לא ילכו למשחק. אז זה כאילו, תלוי אחד בש... זה יחסים סימביוטיים אגרסיביים, זה מרקטינג דבילי. ממש מרקטינג דבילי, אני לא מבין בשביל מה לעשות את זה. מוזר. כן. בטח המשחק יצא אחרי. אם הייתי צריך להמר, כן, אבל כן. נראה, אבל כאילו, אתה יודע, אם זה היה סדרה ומשחק הייתי אומר שזה יותר גרוע, אבל אם זה סרט שאתה יודע, סרט מקצר, הוא מוריד דברים, ומשחק, אתה יודע, מוסיף דברים כדי זה, אז אני לא חושב ש... אין לי בעיה עם זה, כאילו, אבל זה לא משהו שאני עכשיו, אתה יודע, יהיה בייפ אליו. אבל בסדר, כן. לגבי המשחק, aja, ŁZ> אני מאוד בהייפ. אני חושב שהמשחק יכול להיות מגניב ממש, אבל הסרט... שוב, או זה או זה, זה כזה החלטת מרקטינג מוזרה באמת. טוב, טוב, יש לנו בעוד שבועיים בגיקינג מישהו שמתמחה בכל מיני מרקטינג כאלו ואחרים של טלוויזיה וסדרות, אז אני אשאל אותו על זה, אולי יש פה איזושהי חוכמה שאני לא חושב עליה, אבל... טוב, טוב, מוזר, מאוד מאוד מוזר. אבל uh, כמו שמיכלנג'לו היה אומר, קאוואבנגה. כן, אז uh, מצבים אנחנו עוברים לקיפודים, uh, ויצא חדשה בנוגע לסוניק 3, uh, שמי שידבב את שדו, הוא לא אחר מהבן אדם הכי מגניב שיש, קיאנו ריבס. קיאנו ריבס, לאחד הדמויות yeah. הכי מגניבות שיש. איזה ליהוק מעולה. טיפה גזעני, אבל כן. למה גזעני? לא יודע, כאילו, שדר הוא שחור, צריך מישהו, אתה יודע, לא צריך ראיתי מישהו, ראיתי מישהו אומר את זה בטוויטר, אני עד עכשיו לא בטוח אם זה טרול או לא, אבל אחרי זה מצחיק. נורא. כן, תכלס, אם אנחנו רוצים להיות, כאילו, לא גזענים, אז... ללייק קיפוד, <laughs> שישחק את שאדו. אבל בואנה, קיאנו ריבס בתור שאדו, איזה ליוק מדהים. שאדו, מי שלא יודע, הוא דמות שכזה מדבר כזה ככה, והוא סופר אפל ומסתורי, וקיאנו ריבס לגמרי יש לו את זה. הוא... כן, <laughs> כן זה מדהים. זה מדהים את הג'ון וויק שלו, הכל הפינקהיה. כן, כזה, בדיוק, כזה. אז שאנו הוא לגמרי כזה, זה ליהוק מעולה. לא חשבתי, אני לא תיארתי בחיים שקיאנו ריבס יסכים לשחק בסרט של סוניק. לא חשבתי על זה בחיים. לא, הוא היה שיח, הוא ממש בזה לא יהיה בבוסוג. זה של ה... איך קוראים לזה, זה? שאף במערבונים? אסנה? לא, איך קוראים לזה? יש לזה שם, אני לא זוכר. בכל מקרה, כן, לא, סתם, הוא, הבן אדם מגניב. הוא בן אדם סופר מגניב, באמת. מגיע לו התואר. אני חושב, יש עכשיו אה, דרמה של הראפר הכי מספר אחד בעולם, אני לא יודע אם אתה עוקב, דניאל, עם כל... אה, אה נכון, נכון, כן, כן, כן. שהם רבים ביניהם מזה, אני התחלתי לעקוב על זה, לעקוב אחרי זה גם לפני איזה שבוע, שבועיים. Okay. אה, אבל... אתה ראית את האדיטים של וואן פיס? מה? לא. לא? איך לא? זה ישר מה משהו. לא, לא ראיתי. בזה של קנדריק הוא אמר, what are you talking about? Big Free? אה, כן, כן, נכון, נכון. יש את הביג פרי באנימי, כאילו, בלי שנרותו ווואן פיס. אה, רפרנסים לוואן פיס, זה מה שאמרת. לא, יצא אדיטים. אז כולם לקחו את זה, what do you mean big free? it's just big me, אז כאילו... אז כאילו כולם, כולם ניסו okay, לקחת את זה לצד שלהם, כאילו מרצי נרוטו ניסו לעשות לזה, אבל זה של וואן פיס ניצחו לגמרי, yeah, זה היה yeah. ממש טוב. כן. Uh, okay. בכל מקרה, אז צריך לעשות, כאילו, למי אכפת למי הראפר מספר אחד? זה לא באמת מעניין אף אחד. מה שמעניין זה מי הכי מגניב, השחקן הכי מגניב בעולם כרגע. אני חושב שקיאנו ריבס, אני חושב שהוא מועמד, אני לא יודע אם הוא, מוס... לא, אני צריך לחשוב מי עוד מועמד שם, אבל אני חושב שהוא מועמד מאוד מאוד מכובד. מאוד, הוא, כן הוא הכי צ'יל ב... גם, הוא הכי מכובד. אם היית צריך לבחור שלושה שחקנים או האנשים הכי מגניבים בפלנטה כרגע. לא רק שחקנים, אנשים, צ'אט, תחשבו על זה בינתיים. שלושה האנשים הכי מגניבים בעולם. קיאנו ריבס לגמרי נכנס לשם. אני מנסה לחשוב איזה עוד אנשים אפשר להכניס uh, לטופ שלוש. ריין רנולדס. אני לא יודע אם ריין רנולדס לא. הוא מגניב, ריין רנולדס הוא מצחיק, הוא, הוא מצחיק, הוא קורקי yeah. כזה, לא זה. Uh, סופרים כותב בן גוריון, תודה רבה לך על זה. Yeah. Uh... זלנסקי, אולי נכנס, לא, לא יודע. קיאנו ריבס, זלנסקי, בערך באותה רמה. דניאל אגארי. דניאל, אוקיי, סבבה, פייר. ג'קי צ'אן, כן, ג'קי צ'אן. ג'קי צ'אן, אילון מאסק, לא, לא, ממש, ממש לא. קיצור, מועמד מכובד. אנשים בתגובות ביוטיוב. אתם, אתה, או את. ביטלו סלבה, אני להגיד, הוא מאוד... ביטלו לסלבה, כן, מועמד מאוד טוב. מי שרואה ביוטיוב, עכשיו, תרדו למטה. תרדו למטה בתגובות, ותרשמו מי האנשים הכי מגניבים שאתם מכירים. כן, לא, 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 אני רואה שאתם לא כותבים, תרדו למטה, כן, יופי, ותכתבו את הכלי. יופי, יופי, תודה רבה. אה, טוב, חדשה הבאה. כן, אז uh, יצאו חדשות לא מאומתות, אבל uh, מכמה uh, אתרים uh, גדולים, דדליין כאלה וזה. Uh, וזה בנוגע ליהוקים לסרט הבא של עולם היורו של קיר אבנס, שגם דיברנו שהזכר את ג'ו אנסוני uh, במשא ומתן והיו עוד כמה ליהוקים כולם במשא ומתן שום דבר לא רשמי uh, של דף פאטל שהצטרף לסרט uh, קולמן דומינגו שהיה לאחרונה מועמד לאוסקר והוא מאוד חם עכשיו uh, וג'ונתן ביילי שאני לא זוכר מאיפה ראיתי אותו אבל הוא מאוד מוכר לי uh... נראה מאוד סולידי, נראה מאוד סולידי. אני מאוד עובד את דיפטל במיוחד. אני יכול להיות גזען לרגע? אתה יכול, האם כדאי? אני לא יודע. אני לא ראיתי, עד שלא אמרת את השמות, הסתכלתי על התמונה וחשבתי שלמעלה השחקן מימין זה אדי מרפי. וחשבתי, וואו, אדי מרפי משחק בפארק היור... מה, בגלל השפם, כאילו? כן, בוא נגיד בגלל השפם, כן. אוקיי, זה נראה שיש להם תוכניות גדולות לפארק היורה, וגם יש לנו ייצוג הודי, ייצוג הודי. הנה, לקחו את ההמלצה שלך. כן, אני אמרתי, אני אמרתי כל הזמן, הבעיה הכי גדולה בהוליווד עכשיו, שאין מספיק הוד, הנה הצ'אט כותב, uh, זה פארק העיר ההודי, הודי, הודי חשבתי שיגעי להצחק על ההוד, הנה, כן, תודה רבה. Um, אני אמרתי מההתחלה, אגב, יש לנו צופים, הנה, בבקשה, אני בפודקאסט הקודם לא צחקתי, אני ציינתי עובדות על uh, דברים שונים, ויש לנו צופים ומאזינים ומאזינות מהתרבות, מהעולם, אני לא יודע למה אתה את זה טוב, אפילו בראש שלי זה לא נשמע טוב. כן, שמאשרים את כל מה שאמרתי, יש לי גושפנקה הודית, אוקיי? יש לך פס? כן, קיבלתי הרבה פניות. אני רואה את עצמי בתור נציג, טוב, אוקיי, אני אפסיק את זה פה, סליחה. זה כבר נשמע לא טוב. בכל מקרה, הבעיה הכי גדולה... יש לך גם פסל עם העניין התימני, או שזה לא? לא, זה אני. זה כאילו, אני יכול לצחוק על העם שלי. בכל מקרה, אני אמרתי, הבעיה הכי גדולה בהוליווד, שאין מספיק הודים. אתה רואה, עכשיו הם מתחילים לעשות יותר ויותר הודים בדברים. וזה מה שיציל את הוליווד עכשיו. בבקשה. חדשה הבאה. חדשה הבאה. זה משהו שכבר ידענו נולד אבל אישרו שעושים סרט שהוא קרוס אובר של טרנספורמרס ו-GI ג'ו שאם צפיתם בסרט האחרון של הובוטריקים אני לא צפיתי בו אבל ידעתי על זה כאילו אתם גם אמרתם שהם כבר עשו הכנות לאחד בין היקומים לי אישית לא אכפת לא מזה ולא מזה, אז לא אכפת לי מהשילוב. Uh, יצא גם לוגו לטרנספורמרס 1 uh, של קריס uh, איינפורס, שגם הם הציגו דברים בסינמקון, אבל לא הוציאו את זה חוץ מהלוגו, uh, כמו שאתם רואים. אמור לצאת טריילר בעוד כ... עוד יומיים. Uh, זה אנימציה או לייב אקשן? נראה לי אנימציה, נכון? אם אני זוכר נכון. לייב אקשן. לייב אקשן? לא, לא, הטרנספורמרס 1. אה, הטרנספורמרס 1. נראה לי אנימציה. In... אני זוכר נכון, אבל לא משנה. אני מדבר על הלייב אקשן של G.I.J.ו וזה. כן, קיצר לי, לי לא, לא, זה לא מעניין. מה, איך לא אכפת לך, דניאל? תקשיב. כי לא אכפת לי רובוטריקים. או G.I.J.ו. הרובוטריקים הקודם, האחרון שהיה, שזה היה, איך קראו לו? אז זה עם הביסט, איך קראו לו? אני לא זוכר. בכל מקרה, הוא היה כזה דבילי, אבל כל כך כיף, ואז הסצנה אחרי הכתוביות ספוילרים. הסצנה אחרי הכתוביות, ששני סוכנים של G.I.J. כאילו, שמביאים סוכנות של G.I.J.O לשם, וזה עולם משותף, איזה, אתה לא רוצה לראות G.I.J.O. נלחמים ברובוטים והפוך? זה אחד הבאת הם... כאילו, אלי, מה, מה, מה החידוש פה? זה פשוט אנשים, כאילו. זה על אנשים. פה היית נלחם, זה רובוטים, עד עכשיו, בטרנספורמרס, ברובוטריקים. רובוט... כאילו, טרנספורמרס נלחמו בטרנספורמרס. אבל עכשיו, סופר אנשים, אתה מפהג בתזמון <אז> לא טוב, דניאל. <אז> <אז> אבל עכשיו סופר אנשים נלחמים בטרנספורמרס. אתה מבין איזה מגניב זה? זה הולך להיות אטאקון טייטן רובוטי. תחשוב על זה. תחשוב שפשוט אנשים... <אז> רק רדוגליים... בלי הסיפור הטוב, בלי שום דבר איכותי, רק פאו-פאו. לא צריך סיפור פאו, טוב. פאו. אני צריך... בני אדם שמטפסים על רגליים של רובוטריקים ונלחמים. מה מטפסים? שהם נדרקו כזה, אתה יודע, כזה של ה... כן, בדיוק, בדיוק. בדיוק כזה, זהו. אתה עכשיו, איזה מגניב זה? זה הולך להיות סופר מגניב. סופר סופר מגניב. אתה הולך לראות את הסרט ואתה הולך להגיד לי, יגאל, נהניתי. אני לא צריך ללכת לראות את הסרט בשביל זה, אני יכול פשוט לשקר. אתה תראה את הסרט, אתה תראה את הסרט. טוב, חדשה yeah. הבאה. חדשה הבאה... חדשה מעניינת, סימן שאלה, אולי לא, אולי כן? אז החברת ההפקות הפק... של מאגו רובי, שדיברנו על החברה הזאת יותר מדי בזמן האחרון, לקי צ'אומסטר כשקוראים לה, הם מפיקים סרט... אדפטציה למונופול, למשחק קופסה. אוקיי. Okay. למה? אני לא יודע. אה... תן okay. לי לנחש. Okay. הם הולכים לדבר על קפיטליזם. קפיטליזם okay. שווה רע, הצלנו את היקום, איזה יופי, תביאו הסקרים. לא היה בברבי איזה משהו שהם אמרו, זאת אמירה קפיטליסטית או משהו כזה? היה משהו, איזה משפט לא כזה בברבי? אה... אוקיי, אוקיי. מה אתה חושב על העניין? אופציונלית יכול להיות משהו מעניין, אבל זה הכל מרגיש אותו דבר כמו לגו מובי, כמו ברבי, כמו טיפה ריקי טרלף, טיפה מי יעשו עם סמברבי, טיפה מה שכנראה יעשו עם סינס. כאילו הכל מרגיש מאוד מאוד דומה, והאפשרויות מטה כאלה, זה לדבר על החברה. אם מישהו היה עושה את זה שהוא טיפה עם הראש על, על הכתפיים, אולי יכל להיות אה, זה. כן, הסרט לגויים מצוין, אבל, אה, אבל כשזה נעשה פעם אחרי פעם כזה, ולי הרבה וריאציה, זה בסדר, כן, כן. אין אה, לי אה, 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 כוח לקבל הרצאה מאנשים שאין להם מושג בכלכלה, בוא נגיד ככה. אני חושב שאני אעשה. איך אפשר לעשות את הסרט הזה טוב? איך? להביא שחקנים הודים. תחשוב, סתם לא. אגב, רק עכשיו אני חושב על זה. ומה, אתה עושה מוקדי תמיכה? רק עכשיו אני חושב על זה. יהודי, הודי, מה שמבדיל בין הודי ליהודי. חדשה. רגע, הנאה. רגע, אבל לגבי, זה, לגבי המונופול, כן. 음, זה נראה שפשוט מרגו רובי, מה שהיא עושה בשלב הזה, זה פשוט חושבת, מה אני שיחקתי בשנות האלפיים? מה היה בשנות האלפיים שיהיה פופולרי ואני אעשה על זה עכשיו סרט. דניאל, מה עוד היה? כאילו, שלו, שלוש מקלות, סרט שלוש מקלות. שאתה עושה. דום. כן, זה משהו שטיפה יוצא מהקופסת מונופול. טיפה שונה, לא חוסר. מה, אני מנסה לחשוב איזה עוד רולר קוסטר זה. רולר קוסטר טייקון. טייקון. זה. יכול להיות טוב. בונים. בדידים, אולי תעשה סרט על בובה הבנאה, יש לנו כזה. חוליו במאי. חוזע במאי. רוברטו. רוברטו, סליחה, הגעתי לזה בסוף. מעניין מה עוד, מה הבא בתור באמת. אם הייתי צריך, איזה טרנדים היו בשנות האלפיים, איזה טרנדים היו בשנות האלפיים? אקסבוי, ג'ינסים של אקסבוי. הנה, אקסבוי, זה יהיה הדבר הבא. אתה עושה סרט אנימציה של קראש בנדיקוט. קראש בנדיקוט. סטייל מריו? כן, כן. מעניין, קראש ניקוד סטייל אמר, באמת לי זה יכול לעבוד מאוד טוב, מאוד מאוד טוב. טוב, טוב, מעניין, שיהיה לה דרך צלחה, מה שנקרא. אה? Okay. ראית okay. מה עשיתי okay. פה? Okay. דרך צלחה. אוקיי, okay, חדשה הבאה. כן, okay, חדשה הבאה, ראיתי שהרבה הרבה דיברו עליה, הרבה צחקו עליה, ואני כזה... ניסיתי למצוא מה המקור, ובסוף מצאתי שזה אתר שנקרא The Information, שזה אתר טכנולוגי כזה, פחות entertainment, פחות דיבור, בידור, ומה שהם אומרים שם, והכל כאילו יוצא משם, אז אני לא בטוח עד כמה זה אמיתי עדיין, אבל מה שהם אומרים שיש להם מקורות בדיסני, שהם אומרים להם שם שמתכננים בדיסני פלוס לעשות, דבר חדשני לגמרי שאף אחד לא חשב עליו יגאל האם אתה יכול לחשוב מה הדבר החדשני הזה להוסיף משהו חדש פיצ'ר חדש AI שממליץ לא, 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 לא. לך לא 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 יעשו ערוצים שהם ישדרו תוכניות. ואתה לא לוחץ על הסדרות, זה פשוט, יש תוכניה. כן כן, ויהיו כמה ערוצים, <ארץ> ערוץ, לא יודע, מארוול, ערוץ סטאר וורס, שהם יהיו 24-7, עם תוכניות של אה, אה, פרקים וכאלה. חדשני מאוד, חדשני מאוד. <אח> <אח> מה... למה? עם מה שהם אומרים בכתבה, זה הסיבה שלהם זה כי הם רואים את זה בתור משהו שישאיר יותר אנשים באפליקציה, אה, כביכול. אה, אבל אם, אוקיי, ואם אני הדלקתי ואני באמצע הפרק? אז אתה באמצע הפרק, לא יודע. אבל אני חושב לך את האפשרות לחזור לתחילת הפרק, כמו אתה רגע, זה אופציה או ככה זה יהיה? יהיה לך ערוצים, יהיה לך טאב בטח, עם ערוצים, ואתה... אבל כאילו אם אני רוצה להיכנס ולראות סטאר וורס סדרה מסוימת, אני אוכל עדיין לראות סטאר וורס סדרה מסוימת. כן, במקביל, יהיה פיצ'ר, זה פשוט פיצ'ר חדש. סבבה, סבבה, סבבה. אני לא... מה, אני, אני פשוט כל כך מבולבל, אנחנו חוזרים אחורה בזמן. אתה yeah, מה... יודע ששאלו את פובייגר, אני, אני שלחתי להזכיר את זה בטבע של השרולדרס, הבעלי מניות, שאלו אותם את פובייגר על אופציה שיהיה חבילה של נטפליקס, אה, מקס, HBO מקס ודיסני פלוס, האם הוא רואה שיש כאילו אופציה לדבר כזה, והוא אמר אה, כן לגמרי. זאת אומרת, כבלים. <laughs> איזה, אוקיי, yeah. פיצ'ר. Okay, okay, כמו שספרים, okay. אמר, כל הדרכים מובילות לרומא. Okay. Um... אתה יודע מה יהיה מצחיק אם זה אשכרה יעבוד להם וכל okay. שאר הסטרימינג יעשו אותו דבר? Uh, ואז אנחנו ממש נחזור לפי מה שהבנתי, انתי... אנשים חושבים, הסטרימינג גם אחרים uh, הגיעו אולי למסקנה הזאתי. אנחנו חוזרים אחורה בזמן באמת, זה כאילו מרגיש שבשנות, כאילו בשנת 2019, אני אגיד לך 18... למה. אחרי הצלחה המטורפת של נטפליקס, כולם רצו, עשו ריצת עמוק, מבלי באמת לחשוב מה אה, קורה אם כולם יוצאים, זה טיפה כמו... שכולם, בוואנט פייס הרי, Age of Pirates, שכולם יוצאים, כולם במקביל. ואז יש לך בעיה פה, כאילו, כולם רצו, אף אחד לא, לא חושב אם באמת יש נתח שוק, אם יש קהל, אם, אם יש מספיק אנשים, אתה יודע, עיניים פיזיות לכל השירותי השירותיסטרים האלו, שרק מעלים במחירים. ואנשים לא חשבו יותר מדי, הם פשוט ראו כסף בעיניים ורצו, ועכשיו אנחנו בתהליך של כל פעם למצוא, אתה יודע, קרקע יציבה. ו... והם כזה מקששים באפלה טיפה. מרגיש <אף> לי שאנחנו אנחנו היינו בפיק ב-2018, 2019, אפילו 2017, ומאז אנחנו חוזרים אחורה <laughs> מבחינת הפורמט הזה של טלוויזיה והכל. זה מדהים, כי יוצא... יוצאות סדרות הרבה יותר טובות. אני אמרתי את זה בתחילה של הפודקאסט, אני חושב שאנחנו בעידן הזהב. של סדרות uh, טלוויזיה, אבל זה נראה שהתוכן טוב, אבל הפורמט חוזר אחורה בזמן. אולי, אני לא, לא יודע, אוי, זה כזה מוזר, זה כזה מוזר, אני באמת... טוב, טוב, חדשה הבאה. דיסני, כל הכבוד לכם, אתם מהפכנים. עוד מעט תגלו שאפשר להדליק תאורה בעזרת מתג וחשמל. חדשה הבאה. Okay. איך חדשה לפני האחרונה, יצא חדשה מאוד מעניינת, לא לכולם, אבל לנו יש... בתור ישראלים אני חושב שכן. אז יש סרט שהוא מותחן תנכי על מריה, כאילו מרי, אימא של ישו, ישו. ולהקו לסרט הזאת השחקנית הישראלית, נועה כהן. אני לא מכיר אותה, okay. אני לא okay. צופה בכל כך שרים ישראלים, אבל היא הייתה ב... בבנצי, איך קוראים לזה? אתה ראית, השכן של בנץ, איך קוראים לזה? כן. האחיין אה... של, של... האחיין של, של בנץ, בנץ. אז כן, מסתבר שהיא כן, הייתה כן, שם. כן, אז כן, כן. ליהקו אותה בתור התפקיד הראשי בסרט מרי, ואנתוני הופקינס הוא ישחק את המלך הורדוס. כן, כן. אז הכל okay, הכבוד okay. לה. Okay. כבוד ענק. אנחנו עושים עכשיו אדפטציות. של הסיפורים תנ... מהתנ״ך, אוקיי. תמיד עושים, כן, אבל uh, אני בעד, אני בעד. טוב, זה, זה יהיה מעניין. האמת היא, אני מאוד אהבתי, הרבה אנשים לא אהבו, אני מאוד אהבתי את נוח, שיצא mm. לפני הרבה זמן עם, איך קוראים לו מהגלדיאטור? ראסל קור. ראסל קור, אני מאוד אהבתי אותו. אבל כן, אתה יודע מה? למה לא? ממש למה לא? וזה שהם הלכו לשחקנת יהודית, אז בכלל, פס, מעולה. אני לא הייתי יודע אם הייתי מביא את האחיין שלי בנס בתור דוגמה למשהו, אבל... אין לי מושג כזה, זה מה שאני יודע. תראה, זה מעניין לא מכיר אותך תראה, תראה ותחליט בעצמך, הדעה שלי לא, אני חושב שהיא טובה על זה. טוב, אבל יפה. ייצוג? אנחנו בעד, אנחנו תמיד בעד. ייצוג הודי, יהודי. יהודי, כן. וחדשות אחרונות. אם כבר uh, מדברים על uh, לעלות מהאוב רעיונות ישנים, אז הכריזו, uh, DC הכריזו, שהם מוצאים ליין uh, קומיקס חדש, שיקרא Absolute DC, uh, של סקוט סניידר, שהוא עושה יקום סטייל אולטימייט, uh, uh, יקום מקביל חדש, ליין uh, כאילו של קומיקסים. אוקיי. Okay. Uh, בבקשה, כן, uh, בסדר, אני לא אכפת כל כך. להגיד את האמת, uh, כואב לי להגיד, אני טיפה מתבייש להגיד שאני בקושי קורא קומיקסים בחודשים האחרונים. Yeah. בחודשים האחרונים, כן. כן. נפלתי. אבל זה תקופות כאלו, כי יש דברים טובים שיוצאים, ואז יש תקופות יבשות ומשלימים, כן. אבל, אוקיי. זה, זה שזה סקוט סניידר זה קצת... כאילו טוב לי, כי סקוט סניידר... כן, אבל הוא לכתוב, כל הזמן עושה אלסוורד בבלק לייבל, כאילו... כן, הוא בכל מקרה כותב הרבה אלסוורד, אבל לעשות ליין שהוא סניידר ורס, טוב, אולי סניידר ורס זה לא טוב להגיד, כי יש לזה אסוציאציה כן. לא טובה, אבל uh, לעשות ליין חדש של קומיקסים, שזה אבסולוט, גם אמרו את זה על הווייט נייט, ויצא כמה, והם היו טובים. ואז זה פשוט נעלם אחרי זה. למה להגיד, לעשות ליין, כאילו, טוב, זה מרקטינג, אני מניח, אבל uh, DC ומרוול כרגע מבחינת קומיקסים צריכים uh, uh, צריכים שירימו אותם. צריכים שירימו yeah. אותם. אני חושב ש הדבר הכי טוב ששניהם צריכים לעשות, הוא דבר דווקא שלא הרבה חושבים עליו. וזה לשנות לגמרי איך אנשים נכנסים לקומיקס. במיוחד איך כותבים נכנסים לקומיקס, כי זה החולשה הכי גדולה, הכתיבה, בגלל איך שהם מתקבלים. למי שהם לא מכירים את העניין הזה, ויהיה מעניין, אגב, אם תעשה גיקינג, אם תמצא כותב קומיקס שעבד עם מרוויל דיסי, ואולי הוא יכיר יותר טוב. השבוע? אין, אין לך איך להתקבל. בתור כותב קומיקס, אלא אם כן, כאילו יש כמה שיטות. שיטה אחת היא להיות כתב, להיכנס לסצנה, אולי לבקר קומיקסים נגיד באתרים כמו בליד קול, cool, ותוך <אז> כדי, <אז> כדי אתה מתחנף כזה לכותבים, ואז הם מביאים אותך, ואז אתה נהיה חבר שלהם, וזה שיטת חבר מביא חבר. כאילו <אז> אתה חבר שהוא כבר כן. כותב קומיקס, הוא מת, מתיידד איתך, ואז הוא אומר, אה הנה יש לי חבר שזה, ואז ככה חבר מביא חבר, חבר מביא חבר. שיטה שנייה, זה אם אתה כבר יש לך שם בתור כותב של משהו אחר, אתה רואה את זה הרבה, סופרי פנטזיה, אה, סופרים, אה, סופרים אה, נגיד טאנה אסי דוגמה לזה. זאתי שכתבה את ה, אה, משהו אה, ג'נסן שכחתי איך קוראים לו שהיא כותבת ספרי פנטזיה שהביאו אותה לעשות את הגרין לנטרן החדשה 아, כן, כן, אה, כן, כן, אה, כן. ואתה רואה את זה, אה, זה פרטיקה ישנה, סטיבן קינג למשל, עשה קומיקס שאף אחד לא קרא. אה, אתה, אתה רואה את זה, או, או שיש לך שם, כאילו, אתה שחקן, אתה זמר, אתה זה, אתה כאילו, אתה, יש לך, אתה יודע, קל ממקום אחר. ואין לך... אתה לא יודע, איך להיכנס בדרכים נורמלית ועוד פעם, אני לא רוצה להיות המנגה יותר טוב, אבל כאילו, דרך אחת שאתה... יכולים ללמוד וליישם ממנגה, זה שהדרך... איך שהם מתקבלים במנגה להיות כותבים, איך ל... לה... עם ציירים, זה שבעיקרון כל אחד יכול להתקשר למגזין ולקבוע פגישה עם עורך. עורך מגיע, הוא רואה את העבודות שלכם, אם הוא לא רואה שום דבר שם, הוא אומר לכם, חברים, אתם לא במצב טוב, אם הוא חושב שאתם, יש לכם פוטנציאל, הוא יגיד, שמע, תקן את זה, את זה ואת זה, תעשה לי one shot, ואז יש תחרויות, יש הרבה תחרויות מנגה, שזה כזה במחזור, כל כמה חודשים יש זה, יש אוסאמו, תזוכה אבורד, ואז הרבה אנשים uh, מפרסמים וואן שוט, והם מפרסמים את זה במגזין כל שבוע וואן שוט אחר, ומדרגים את זה ויש שופטים, כאילו מנגקות כמו נגיד היותר של נרוטו, היוצר של זה, הם שופטים, ומה שזוכה מקבל uh, את האפשרות להיכנס, ויש תחרויות, יש זה, וכל מיני דברים להיכנס, אבל לפי ה... אם יש לך כישרון, uh, אומרים לך, אוקיי, ת, תעשה לי name, כאילו תעשה לי סקייץ' של חמישה צ'פטרים של סיפור, אם זה טוב, אנחנו נחשוב על זה, עושים הצבעות, משהו נכנס, משהו לא, זה הכל לפי מריט, כאילו זה לא שום דבר אחר, כן, ש... כן, זה, זה לא כן, כמה מגיע לך, כן, זה לא, אין שום דבר של אה, עניין של, אה, אה, כאילו פה ושם יהיה, אתה, אתה יודע, אתה מכיר אותו, אתה מפורסם, אתה, זה אולי יביאו לך במגזינים אחרים פחות, כאילו לא שונן ג'אמפ. אה, אגב, יצא עכשיו ידיעה שהיצר של הטקון אה, טייטן on רוצה one shot, עם המדוויף קול של uh, ארן יקר. הם עושים 아, ביחד, באמת? כן, כן, הם כותבים ביחד. Uh, uh, אני חושב שזה one shot, אני לא חושב שזה מנגה רגילה. אז זה מקרה כן, חריג זה מאוד זה של זה. מישהו שהוא, אתה יודע, נכנס בדרך מוזרה, אבל כאילו... כד... אבל חוץ מזה, okay, זה, זה היה כל okay. מרד. וזה מה שהם צריכים לעשות, הם צריכים לעשות תחרויות, צריכים לעשות דברים כאלה, ואז, אתה יודע. הם צריכים להפציץ באנשים חדשים, הם צריכים, התעשייה צריכה לעבור סירקולציה. כן, לגמרי. תעשייה צריכה לבוא סירקולציה, כן. אנשים חדשים, סיפורים חדשים, דברים חדשים, כן. טוב, בכל מקרה, יהיה לנו גם מישהו שעבד בתעשייה, שנדבר איתו בעוד ארבע שבועות, אם אני לא טועה, עוד חודש, עוד חודש בערך. שיש אומר שזה מגעיל גם שם, ונכון, זה מאוד קשוח, זה מאוד cutthroat. נגיד, בגלל שזה על לפי יכולת, גם אם יש לך את השם הכי גדול, למשל, היותר של נורוטו, אחרי שהוא סיים את נורוטו, הוא עושה מנגה חדשה, סמוריי 7, והמנגה לא הצליחה, ולמרות שהוא אחד המנגוקות הכי נודעות, נודעים אי פעם, הכי מפורסם, הכי ישיר, המנגה שלו לא הייתה פופולרית מספיק, הביאו לו הזדמנות, הביאו לו איזה 30-40 צ'פטרים, אמרו לו, לא... שמע, לא הולך, אנשים לא קוראים, שלום וביי, ואתה יודע, בכבוד. וזה, וזה לא משנה מי אתה אם אתה לא מוכר פעם הבאה תעשה משהו חדש ולפעמים כן לפעמים דברים איכותיים נופלים כי אין פופולריות זה כואב אבל היתרונות הרבה יותר גדולים. יש כל כך הרבה אנשים דם חדש שיש להם סיפור טוב לספר כן. אז אני לא רואה סיבה שלא. טוב, זאת הייתה חדשה אחרונה, יש לנו כן. זמן לשאלה. אנחנו שעה 26. יש את השאלה? אז, שאלה אז שאלה. יש לנו זמן לשאלה, כן, כן. תריץ, תריץ פתיח. אה? <שאלות <שאלות> שאלות שלכם. טוב, שאלה... טובה שראיתי, שמתקשרת לגמרי שדיברת עכשיו, של CWR, וזה נושא שכבר דיברנו עליו בפודקאסט, אבל אני רוצה להרחיב זה? על זה, סליחה, לא של CWR, של נועם ברזיב, אה. כן? שאלה, רגע, זה שולח, זה שולח, זה שולח, הנה. Uh, מתי מגיע המושיע של דיסני ומה יכול לגרום לו להגיע, או האם אפשר לומר ביי ביי סופ, סופי לדיסני? כי דיברנו עכשיו גם על הדיסני פלוס, שהם עושים את הערוצים, שזה כזה מטומטם באמת, uh, ודיברנו על הרבה דברים. שאלתי אותך קצת שבוע שעבר, האם אתה חושב שדיסני צריכים לעבור לאנימציה או לא? Uh, כן, אבל המצב של דיסני לא הכי טוב עכשיו. לא סטאר וורס, לא מארוול, לא דברים אחרים שלהם. דיסני במצב לא טוב, למרות שהם מרוויחים הרבה כסף עם הלייב אקשנים שלהם, אבל הביקורות לא משהו. כן. מה, מה לדעתך יכול להוציא את דיסני מאיפה שהם? <אח> או, או שאנחנו נראה לאט לאט ירידה עד שחברה אחרת תעלה? לא, אני לא חושב שאנחנו נראה דיסני נופלים בזמן נכון. כאילו... <אח> אני לא רוצה להגיד שהם too big to fail, כי קרו דברים מעולם. ודיסני, אתה יודע, גם היו בקשיים הרבה שנים, ואז הם חזרו עם הדיסני dcds אני לא הייתי מהמר נגד דיסני, אבל אתה יודע, מי, מי יכול לדעת מה יקרה. אני חושב, אם הייתי צריך... קודם כל, אני לא הייתי אומר אם צריכים לעשות ככה או ככה וככה, כי דיסני עושים כל כך הרבה דברים שונים, שאתה יודע, יש להם חטיבות שונות, שלכל חטיבה יש את זה שלה. אז אני לא חושב שזה משהו ספציפי שהם צריכים לעשות, שכל חטיבה תהיה אחראית על עצמה. מה שאני כן אגיד, הם חייבים להתנתק מהמחשבה המהונדסת של קהל מזויף שלא קיים, והרבה פעמים מאשימים דיסני בווק, בצדק, אבל זה לא בהכרח ווק, בתור אנחנו רוצים... פוליטיקה, אנחנו מנכנסים פוליטיקה, זה בא יותר ממקום מזויף של להנדס את זה לפי מה שאנחנו חושבים שאנשים רוצים, או לפי מה שמקובל בחברה כעת, לפי מה שהם חושבים, בעניין הכי הנדסי, הכי מנותק מהאנושיות, הכי אתה יודע, אנליטי. של אה, אנחנו צריכים דמות ממוצא כזה, דמות ממוצא כזה, כן. אנחנו לא יכולים לעשות כזה, כי עדיף לא לעשות... אגב, אתה כבר עונה על זה, אבל זו שאלה, כן. התלבטתי בין כמה שאלות, וזו גם שאלה שאריאל רוס שלך, של האם תוכן וורק בהכרח נחשב לדבר רע, אז אתה כבר עונה על זה, אז אני לא, אשלב ביניהם. לא, זה הכל, מה הכוונות שלך, מה... כשזה מה... בא ממקום מזויף, בא ממקום אנליטי, בא ממקום אה, לא אנושי, לא טבעי, אז זה מה שאתה מקבל, אתה מקבל בת הים השחורה, וזה סתם, זה... בת הים השחורה, כי זה מה שזה. וזה מיותר, ואתה לא, אתה לא מקבל מזה שום דבר, ואתה מקבל מזה רק זה, והכל מהונדס כזה, וזה לא הולך טוב בסופו של דבר. כל אז או... דיסני צריכים כן. להיות יותר אותנטיים. יותר אותנטיים, אבל גם עם אותנטיות יש סכנה, כי יש טיפה עודף רומנטיקה אה, על... אה, אה, צריך לתת ליוצרים לעשות מה שבא להם, ולעזלזל העסק לה, והכסף והזה, ואם אנחנו ניתן להם לעשות מה שבא להם, אז הכל יצא טוב, ואתה רואה את זה הרבה בטיקו, אנשים שאין להם מושג על מה הם מדברים. הוליווד עובדת הכי טוב, שזה שילוב של יצירה ועסקים. ואתה לא יכול להפריד אחד את השני. וכשאתה הולך יותר מדי לקיצון, אתה נופל. אתה הולך ליצירה יותר מדי, אז אתה... אתה בסוף מגיע לתור love and thunder, שאתה אומר לטייקה, אה טייקה, אתה עושה מה שבא לך, והוא עושה מה שבא לו, ואז מה לזלזל עשית, מה קורה פה? אתה סתם עשית סרט כדי להיות עם הילדים שלך, וכולם הביאו את הילדים שלהם, ועשיתם צחוקים, ובסוף הסרט על הפנים. זה מה שקורה. כן. וגם עם פיקסאר, אתה טיפה מביא להם יותר מדי חבל, והם עושים מה שבא להם, לא אכפת להם כל כך מ... אתה יודע... לעשות סיפור של אנשים רוצים או זה, אז הסרט נכשל. או אם אתה אומר, אה, ah, בוא נעשה את אותו היסטורי 200 אלף, שזה הולך לצד השני של המסחריות, אז גם זה בסוף אתה נופל שאתה עושה לייטייר. אתה, אתה צריך להיות באמצע, אתה צריך להיות, לדעת איפה אתה עומד ולמצוא את האנשים שיודעים לשלב בין השניים. אני מסכים איתך, אני רוצה לקחת את זה למקום אחר. אני חושב שדיסני במקור היו כל כך פופולריים, כי הם הביאו משהו לעולם הזה, וזה גם מתקשר למה שאתה אומר, הם הביאו משהו לעולם שלא היה במקומות אחרים. Yeah. דיסני זה אה, עולה, העולם הקסום, ארץ הקסם, התקווה, נכון, שהכל אני אפשרי. נכון להגיד דבר אחד אחרון, כן. Okay. על העניין של הווק. בתכלס, דיסני תמיד היו ווק. כי, תסתכל על סרטי הנימציה שלהם. עשו על מולן סרט עם דמות סינית בסינה עתיקה, עשו דמות אה, על אלפוקורנטס, עשו, אה, כאילו, על, הרבה דמויות, הרבה תרבויות. היום אם הם היו עושים אותו דבר, אנחנו נגיש שזה ווק. אבל זה לא ווק, כי היה לזה מטרה, היה לזה ערך אומנותי, ערך שהוא לא מזויף, מהונדס של זה, היה לזה מטרה. אגב, מואנה, זה גרסה יותר מודרנית של בדיוק זה, הם באו לתרבות אחרת, כן. באו לזה, והסרט מצוין ואני מת על מואנה, אז כשזה בא ממניע כזה שהוא טוב, שהוא בא לתת סיפור, אז יוצא לך טוב, אבל כשזה בא ממניע של בוא צריך גיוון אתני, ו... אז... זה מה שקורה, כאילו, זה לא... לא לקרוא כן. וקטע. אני... אני מסכים לגמרי, ו... ושוב, זה, זה עניין של אמירה לעומת זה, אבל... אני יותר הולך בכיוון של פעם דיסני הפכו לכל כך פופולריים כי הם נתנו מקום קסום, מקום, מקום של להתנתק שנייה מהעולם ולהביא תקווה למשהו אחר, משהו שונה, משהו קסום. וזה היה גם לילדים, ילדים צפו בסרטי דיסני והלכו לפארק עם כזה וואו ומבוגרים ראו סרטי דיסני והלכו לפארק וזה הזכיר להם משהו, נקודה אחרת לגמרי מהחיים שלהם. והיום דיסני כבר איבדו את הקסם הזה כי הם לא מכוונים לשם. היום פרוזן, שפרוזן היה סרט טוב, כן? אבל רגע, פרוזן דיסני, כן, פרוזן זה דיסני. אבל פרוזן לא היה מכוון לתפוס את הקסם הזה. זה לא היה המטרה שלו. היו הרבה בעיות בפרוזן, אגב, הם טיפה מעדו והצליחו במקרה. אגב, כן. הסרטים הכי טובים, כן, נגיד מלך הראיות, אנשים לא ידעו, במקרה, כן. שזה היה פרודקשן מזעזע, שהם לא ידעו מה הם עושים, פיטרו אנשים, הם כזה, בוא נגיד, הם מעדו אל ההצלחה. כן, לגמרי. וזו הנקודה השנייה שלי, אבל אני אגיע לזה עוד רגע. ושוב, הם פשוט צריכים, הם ניסו לעשות את זה עם וויש קצת. של להחזיר, כן. אבל זה לא עבד, זה, זה בי היה יותר זה לשחק נוס על נוסטלגיה. כן, כן. בדיוק. כן. כן. זה היה לשחק על נוסטלגיה, ופשוט זה מה שצריכים לעשות, להביא לאנשים שמעריצי דיסני, להביא להם לעשות פרויקטים של דיסני. ואני אומר גם דיסני, ואני אומר גם מארוול, צריך להביא למריצים של מארוול לעשות דברים של מארוול, גם סטאר כן. וורס, מעריצי סטאר וורס. דיברנו על פולאוט. ג'ונתן נולן שיחק במשחקים בלי שום קשר, ובגלל כן. זה היה לו את הרצון הזאת את זה. אגב, גם השחקנית אלה פורנל, שמשחקת צריך להגיד את לוסי, <laughs> היא אמרה שאחרי שהיא קיבלה את התפקיד, היא שיחקה בפול סתם כי היא רצתה לחקור, והיא ממש אהבה את המשחק בכל מקרה. ובניגוד כן. למרוויל שאומרים לנו זה שלהם, אל תקרא את הקומיקס. אל תקראו על זה, <laughs> כן. יש הרבה כאלה, אני לא מבין למה. אז זה כל העניין, שפשוט להביא למעריצים לעשות דברים, וכבר דיברנו על זה גם בנושא הקודם, של uh, צריך דם חדש. דיסני צריכים, כמו תעשיית הקומיקס, הם צריכים סירקולציה, הם צריכים דם חדש עכשיו. ולצערי, הדם החדש שהם מביאים לכל מיני פרויקטים זה דם חדש של ריק ומורטי, אז כאילו, לא שיש לי משהו נגד, כן, יש לי משהו נגד ריק ומורטי. אבל uh, כן, זה פשוט, הם צריכים דם חדש, והנקודה השנייה, אז דיברתי על זה בדיפ גיק, geek, האחרון, שמגבלות. פעם, בגלל שלדיסני היו הרבה מגבלות, שזה טכנולוגיות כספיות אז של זמן, של כוח אדם ועוד מיליון ואחת דברים, מתוך מגבלות, בדרך כלל צומח, צומחת הצלחה. וכמו שאמרת, כן, הרבה סרטים שהצליחו, הם הצליחו בטעות. וזה מעולה, הרבה דברים בהיסטוריה שיצאו נגיד מתוך מלחמה או מתוך, לא יודע, קרבות או דברים שליליים אחרים שמשתמשים בהם עד היום, שוב, דברים טובים יוצאים ממגבלות. והיום לדיסני יש את כל הכסף שבעולם, יש להם את כל הטכנולוגיה, את כל הזמן, את כל כוח אדם, והם שכחו טיפה. מה זה לעבוד תחת מגבלות. ואני חושב שאם להגביל טיפה, ואנחנו חוזרים לעניין של תקציבי עתק לכל פרויקט, אם להגביל אפילו את התקציב, אז פתאום יהיה דרכים יצירתיות יותר לעשות דברים. פתאום יקדמו קצת יותר את הטכנולוגיה, פתאום יקדמו את הדרך שבה מספרים סיפור. אז גם מגבלות צריך לעשות, גם זה, הרבה מאוד דברים. דיסני, הם אוכלים טוב בשנים האחרונות, והם נהיו קצת uh, שמנמנים, והם שוכחים קצת מאיפה הם באו, וצריך להחזיר אותם. Uh, כן, צריך להחזיר אותם. אוקיי, okay, אוקיי. Okay. כן, אבל דניאל, אתה יודע מי לא שוכח? מי? מאיפה הם באו? מי? DC. DC בחיים לא ישכחו מאיפה הם באו. כן, ומי עוד? אתה יודע מי עוד? מי עוד? מרוול. מרוול, קווין פייגי אף פעם לא שוכח מאיפה הוא בא. אף פעם לא שוכח. אבל אתה יודע מי באמת לא שוכח מאיפה הם שחקנים הודים. כי כשהם משחקים בדברים הודים, הם מביאים ייצוג הודי. אבל עכשיו ברצינות. כן. אוקיי, <laughs> okay, אני רוצה להודות לחברי המועדון שלנו, okay. <laughs> לדרגת הרובינים ולדרגת האילומינטי שלנו. רובינים, תודה ענקית, אילומינטי, יש לנו את ניב יהודה, גבריאל חג'אג' אורי צור ואריאל רוס, שעוזרים לנו מלא בתמיכה שלהם. יש לנו הרבה דברים, הרבה דברים מגניבים שיוצאים לכיוון שלהם, אז הם מקבלים את הכל שבוע לפני. ויש עוד הטבות מגניבות, אז אם גם אתם רוצים להיות חלק מחברי המועדון, לתמוך בנו ולקבל את ההטבות, אתם יותר מוזמנים להצטרף בכפתור למטה. ובזאת, אנחנו נתראה בסרטון הבא ובפודקאסט הבא, ועד אז, yeah, וחג שמח. יאללה ביי, אה, חג שמח, פסח, שמח, יאללה ביי.